נתראה כאן מחר, ועכשיו נעביר אלייך את השידור. דנה ורון. תודה רבה, מגי. אנחנו איתכם כאן. 1956 שנים לחורבן בית המקדש. עשרות אלפי יהודים מתכנסים כעת ברחבת הכותל, יחד עם מיליוני יהודים ברחבי העולם. בערב הזה יושבים על הרצפה, קוראים את הקינות ומגילת איכה, מתאבלים על חורבן בית מקדשנו ועל אסונות רבים שקרו לעם היהודי ביום הזה, יום תשעה באב. בשעות הקרובות ננסה להעביר לכם קצת מהאווירה המיוחדת כאן, מול מקום בית מקדשנו, מול אבני הכותל המערבי. את המשדר הזה ילווה איתי ביחד ישי לפידות. אבל קודם כל, נכון, אנחנו לא נגיד ערב טוב ושלום עוד במהלך הערב הזה, אבל... חושב שזאת מתפך לטובה הערב הזה. אמן, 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 אנחנו מתפללים ורוצים. אנחנו במקום הנכון בערב הזה. חד משמעית. במקום הנכון ביותר. חד משמעית, והלוואי שכן, אבל קודם אנחנו רוצים לעבור אל רחבת הכותל המערבי, שם נמצאת רחלי חדד. שלום רחלי, הנה. אוקיי, אז רחלי עוד לא איתנו, אנחנו מיד נהיה איתה. בואו נציג את האנשים היקרים שיושבים איתנו כאן ביחד. אנחנו בפאנל של אהבת חינם. אני בספק אם ללא אירועי השבעה באוקטובר היינו מתאחדים ככה כולנו יחדיו. יזהר ישי, לשעבר שר המדע, אביו של סמל ראשון ירון אורי ישי, שנפל בקרב בשביעי באוקטובר. תודה שאתה איתנו. אליהו ליבמן, אביו של אליקים ליבמן, שנרצח בשביעי באוקטובר. שלום, תודה שאתה איתנו. ואיציק בונצל, אביו של סמל ראשון עמית בונצל, שנפל בקרב ברצועת עזה. כן. אז חברים, אנחנו באמת... אני רוצה לפתוח ולומר, כן. שאיתנו נמצאים חוץ מהפאנל הזה, עם ישראל מאחורינו. ומי שמסתכל במבית, במראה הנשגב הזה של רחבת הכותל המערבי, דווקא היום, דווקא השנה, נזכר בסיפור של הרב זקס, שסיפר שכשהוא היה קטן, המורה שלהם בנה איתם בכיתה דגם של בית המקדש, ואז הפיל אותו ושבר אותו. וכל התלמידים הנדמים הסתכלו ואמרו, אבל המורה, למה? כל כך הרבה זמן עבדנו. הוא אומר להם, עכשיו נשיר את שירי בית המקדש ושיבת ציון. כי את הקניין הגשמי שלנו אפשר לקחת, את הקניין הרוחני אי אפשר. ואלפי היהודים שנמצאים כאן ועוד יצטרפו אליהם בערב, המוני עם ישראל, מוכיחים שאת הקניין הרוחני שלנו אי אפשר לקחת. תודה, ישי, על הדברים האלה, כי אתה באמת מחבר אותנו למקום, אנחנו שומעים את הקינות ככה מאחורינו, את עם ישראל דאב ומקונן. חברים, אתם הגעתם לכאן עם קינה פרטית, עם השכול הפרטי שלכם, שהשבעה באוקטובר הביא את כולנו כאן לשבת סביב השולחן הזה, וללא השבעה באוקטובר כנראה זה לא היה קורה, ואני רוצה לשאול אתכם, למה אנחנו מתאחדים רק סביב כאב? זה הכרחי בעיניכם? זה חייב להיות ככה? אולי נתחיל איתך, יזהר. אנחנו חייבים להיות מאוחדים כל הזמן, חילוקי דעות הם טבעה של דמוקרטיה, וגם פלוגתא ביהדות היא ערך בפני עצמו, ולכן חילוקי דעות הם בסדר, אבל כעם אנחנו חייבים להיות מאוחדים. אני רוצה להגיד לך, דנה, שאנחנו נמצאים במקום בו לפני 1956 שנים ניסו לחרב אותנו, ועשו את זה שוב ושוב במשך אלפי שנים בתקופת האינקוויזיציה ובתקופת מלחמת העולם השנייה, השואה שעברה עלינו והמלחמות שעברו עלינו כאן כעם, וניסו שוב השבעה באוקטובר. אבל אנחנו פה, הילדים שלנו שילמו את המחיר הנורא, ואנחנו שילמנו את השכול שאנחנו חווים, אבל מוטב שיסתכלו עלינו כל מי שבאו לחלותנו ויבינו, אנחנו פה, על יד הכותל המערבי, מאוחדים לחלוטין. יכול להיות שיש בינו חילוקי דעות, שלא יעלה על דתו מישהו מבחוץ שבגלל חילוקי הדעות האלו אנחנו לא נעמוד נחושים לחלוטין, ואין להם מה לנסות. ינסו שוב ושוב, אנחנו יודעים, כי זה טבעם שצוררים חלאות המין האנושי. אנחנו כאן ולא הולכים לשום מקום. אליהו, אתה יודע, תמיד כשאני חושבת על הסיפור שלכם, אני רואה עד כמה הילדים יצאו מזכי הרבים, כמה תפילות התפללנו לשובו של אליקים, כאילו חיכו איתנו עוד קצת זמן כדי שעם ישראל ירוויח עוד קצת ונזכה מהזכויות האלה של התפילה לאליקים. מה זה עושה לך להיות פה הערב? הסתכלתי לכיוון מקום מקדשנו, וחשבתי על זה שלפני 2000 שנה המקדש היה פה בלהבות. לפני 2500 שנה נבוכדנצר מלך בבל העלה בלהבות ושרף לנו את בית המקדש הראשון. ואחרי 2000 שנות גלות מבית המקדש השני שעלה פה בלהבות, אנחנו פה בארץ ישראל מאוחדים, יושבים. יש אתגרים, יש כאב אישי. אני משתתף בצערך, יזהר היקר, ומשתתף בצערך איציק היקר, ומשתתף בצערם של כל המשפחות, וכולנו גם תפילה שכל החטופים ישובו מתוך אחריות לאומית וגבורה יהודית. ואני אומר, אנחנו במציאות שלמרות כל מה שעברנו,
אנחנו שבנו לארץ ישראל, יש לנו ארץ, יש לנו עם נפלא, יש לנו צבא הגנה לישראל, ובעזרת השם אני כולי תקווה שהחורבן שהיה לפני 2000 שנה ועדיין לא נבנה, אנחנו אפילו עוד 9 באב הזה נראה בשורות טובות, ובית המקדש בעזרת השם ייבנה בקרוב. אמן. דנה, את יודעת מה מתחבר לדבריו? מספרים לנו בתקשורת שיכול להיות שאויבינו מסמנים את היום הזה, את יום החורבן היהודי, כדי לתקוף אותנו. ואני אומר להם, הביטו וראו את יום החורבן הזה. הנה, כמו שאתה אומר, ואתה אמרת, אחרי 2500 שנה, אנחנו שוב כאן, בבית שלנו, חזקים, מחוזקים, עם כל הכוחות, אל תנסו אותנו שוב. זה לא הלך אז, זה לא ילך היום. חד משמעית, איציק, ובכל זאת אנחנו ביום הזה עדיין באבלות, וגם הנה הזכיר כאן ישי, את העובדה שאנחנו עדיין נלחמים על קיומנו, אתה איבדת את היקר מכל, את בנך במלחמה הזו. ספר לי קצת על התחושות שלך בערב הזה. אני מאוד מרוגש. קודם כל, להגיע לכותל, לא הייתי פה מאז שעמית נפל. לא הצלחתי להגיע, לא רגשית ולא מעשית. בהחלט לשמוע ברקע, את כל העדות שרים ביחד, כל עדה ועדה, את הסליחות שלה, ואף אחד לא עוצר את השני או משתיק את השני, ככה אנחנו נוהגים וככה אנחנו נוהגים, זה דבר מחזק. אבל אני ברקע שומע גם את הקריאות, אני נשבע, אני נשבע, של הבן שלי ושל חייליו, של הבנים האחרים שתמיד מתכנסים פה בכותל המערבי, כאשר הם רק טירונים בהתחלה, ואתה שומע את הצעקה הזאת שמגיעה עד השמיים, ההתחייבות שלהם, חדורי המטרה כבר מהחודש הראשון, ואני ממש ממש מצומרר, ואני פשוט שומע פעם אחת את עמית כטירון, פעם אחרת כמפקד, את בנינו השני נדב, שהיה פה מספר פעמים, והחיבור הזה של חיילי צהל, של האירוע שאנחנו חווינו אותו וחווים אותו כל רגע ורגע, הוא בהחלט מרגש אותי. אני חייב להצטרף לדבריו של איציק בצמרמורת הזאת. אתה יודע, כשאתה מדבר, אני בדיוק נזכר, אחת הפעמים האחרונות שהייתי כאן ברחבה זה כשהבן שלנו, ירון, נשבע כטירון פה ברחבה הזו. הם עלו לפה אחרי מסע של הטירונות, של סוף טירונות, נשבעו כאן אמונים למדינת ישראל. וזה זיכרון שאני לוקח איתי לפני כשבועיים. המפה החדש יואב לוינסון, שהיה עם ירון שלנו בקרב הגיבורי, שבו הם הצילו את כרם שלום, יואב לוינסון נפצע שם, היום הוא סרן, עם דור חדש של טירוני הנחל, למסע לירושלים, הוא קרא על שם ירון. יש לי את הצילום המצמרר שבו הוא אומר לטירונים שלו, אנחנו עולים עכשיו לירושלים במסע לזכר ירון שי, שהיה איתי בקרב על כרם שלום. מדהים. והם נשבעו כאן, וזה מאוד מאוד מרגש, אתה צודק, אני חושב שזה היה ברית הכי חזקה והכי טבעית של חיילנו. אז הנה, אנחנו באמת מתחברים עכשיו למקום הזה. אני רוצה לעבור עכשיו לרחלי חדד מהקרן למורשת הכותל, שנמצאת שם למטה ברחבה. רחלי, ספרי לנו קצת על החיבור המיוחד בשנה האחרונה לרחבת הכותל. אז דן, ערב 9 באב ברחבת הכותל המערבי, והשנה באמת התחושות כל כך אחרות, והכל כל כך מורכב, אחרי השנה המטלטלת שעברנו כאן בחברה הישראלית, אני רוצה לספר לכם שאני 21 שנים עובדת כאן בכותל המערבי, ואני לא זוכרת 9 באב שבשעה כל כך מוקדמת יחסית בערב, רחבת הכותל מלאה באנשים שמגיעים לכאן, ואני שומעת פה את קולות הקינות במבטאים כאלה ואחרים, כל כך הרבה סוגים של אנשים מגיעים לכאן. אתם יכולים לראות ככה דרך המצלמה מה קורה כאן מאחוריי, רחבת הכותל מלאה בעם ישראל. עם ישראל שמבקש להתאחד, שמבקש רגעים של שפיות, לעזוב את הציניות, לעזוב את המחלוקות, וכאן בכותל המערבי להתכנס ביחד ליום שהוא כולו זיכרון, זיכרון לחורבן של אלפי שנים, והשנה גם זיכרון באמת למלחמה הכל כך קשה שאנחנו חווים. אנחנו כמובן בקרן למורשת הכותל נערכנו כאן להמונים שמגיעים, אנשי הביטחון, בטיחות, נמצאים כבר משעות הבוקר. בשעה 10 תהיה גם אמירת קינות מרכזית שתועבר בשידור חי לכל מי שלא יכול להגיע פיזית כאן לרחבה. ושוב, דנה, השנה כל כך שונה. אז מחר בשבע בערב אנחנו נגיע לסיאו של הצום, כאשר המונים יפקדו את הרחבה ונתכנס כולנו לתפילה של אחדות, תפילה של בקשה לתפילה,
לשלום החיילים, לחזרתם של החטופים, ואני מרשה לעצמי להגיד בערב הזה בקשה לשגרה מבורכת, לשגרה שקטה. אני חייבת גם לספר לכם, הראיתי את זה ככה מקודם, מאחורי הקלעים לצוות של ההפקה, שממש כאן בבניין הסמוך אליי כבר מוכנים מנות רבות של מזון לכל אלו שיבואו לשבור את הצום, אם זה פירות, אם זה טרופיות, אם זה משהו מתוק לצאת הצום, כי באמת כל כך הרבה אנשים מגיעים לכאן ואנחנו מבקשים להיות ערוכים בצורה הטובה ביותר. רחלי חדד, מהקרן למורשת הכותל, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו עוד נמשיך לדבר איתך במהלך המשדר כולו, ויש לי גם כמה שאלות אלייך. בכל זאת עברנו כאן שנה של מלחמה, אז אנחנו נמשיך ונדבר. חברים, אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה אחת. כל הזמן אנחנו מנהלים פה את הדיון בעניין האחדות. אני חושבת שאנחנו באיזשהו מסע לחיפוש הדרך לאחדות בעם ישראל, גם לאורך המשדר הזה. אבל אולי נשאל לפני זה, האם אנחנו באמת נמצאים בבעיה של פילוג? אישה, איך אתה רואה את זה? אגב, סתם מעניין אותי. אתה יודע, הרבה פעמים אומרים לי, בסדר, מדברים על פילוג, אבל בסופו של דבר עם ישראל מאוחד, אנחנו לא באמת מפולגים, זה רק התקשורת, זה רק הפוליטיקאים, זה לא באמת אנחנו. קודם כל זה נכון. כלכי ורדי לך למטה לאחר השידור, את עם הגב אל הרחבה, אני רואה ברחבה כעת יהודים אבדקנים לובשי שחורים. כיפות סרוגות, כיפות שחורות, כיפות שקופות ומעגלים של חיילים. עם ישראל במטבו מגיע לכאן, יושב על הרצפה ומבכה את החורבן. אבל זה לא חוכמה, אני רוצה שתחבר אותי עם אלה שנמצאים בקפלן, ועם אלה שלא רוצים שתהיה תפילה מעורבת ביום כיפור. איך אנחנו מחברים את כל חלקי העם, ולא את אלה שנמצאים כאן באופן טבעי? אני משתדל כל השנה הזאת לחשוב שכל אלה שנלחמים האחד בשני, נלחמים על צדקת הדרך, ואין שם אחד שמנסה סתם לבוא ולתקור את חברו ורעו. בשנה הזאת קצת הצלחנו להבין את הסיפור של קמצא ובר-קמצא. שנים אני אומר לעצמי, תגיד, עד כדי כך הם היו. ההוא הוציא אותו מהמסיבה, ההוא הלך בתמורה ונקם בכל עם ישראל ללשין לרומאים. זה יכול להיות, אז ראינו בסיטואציות מאוד קטנות שזה כן יכול לקרות גם אצלנו. אבל אני אומר, תסתכלו על הרוב ולא על המיעוט, והרוב, עם ישראל עצמו, כמו שלושת ההורים שאת רואה כאן, הם אנשים שמחוברים. נכון, כמו שאמר איזה. אז בוא נשאל את האורחים שלנו, איך אתה רואה את זה, איציק? אני רוצה להיות הכתב מהשטח, מה שנקרא, חוויה של 10 חודשים, חוויה מאוד מאוד מחזקת מבחינת החברה הישראלית. אנשים שפוקדים את ביתנו שאנחנו לא מכירים, חילונים, דתיים, חרדים, משאירים חבילות עד היום, בערב שבת, איזו עוגה טובה, איזה סקית עם לחמניות על הדרך, על הדלת, עם איזשהו פתק. אני, בכל מקום אני אומר, עם ישראל עם מדהים, לא להתייאש. יש קבוצה קטנה מאוד שעושה רעש גדול מאוד, אבל זה רק רעש גדול מאוד. אנחנו יכולים להיות חלוקים על כל מיני דברים, וזה בסדר, יכול להיות שמאל, יכול להיות ימין, אבל בהחלט אני יכול להגיד, 10 חודשים של חוויה באמת מחזקת, באמת מחבקת, לכל מקום שאנחנו מגיעים, אין כמשפחה ואין כפרט, אנחנו מקבלים את החיזוקים, מתווכחים עם אנשים, אבל בצורה מכובדת, ואני די מתחזק מזה, ולא חושב שהכל לבוד, וחושב ומאוד מאוד אופטימי. לא רק בערב הזה צריך לדבר על אחדות. מאוד מאוד אופטימי מבחינת העם שלנו. איזה יופי. בסופו של דבר, המבחן בטנק מוכיח את עצמו, המבחן במקומות העבודה מוכיח את עצמו, ושוב, לצערי הרב, יש קובמץ קטן שמקבל המון המון במה והמון המון תקשורת. אם יורידו שם את הווליום, הכל יישמע פה יותר טוב ויראה הרבה יותר טוב. אז אני רוצה לשאול אותך, אליהו, אני משוחחת עם משפחות שכולות לא פעם. רגע, נראה לי איזר כבר... איזר רוצה? כן. בבקשה, איזר. כמה דברים. האחד הוא ירון, הבן שלי, נפל כשהוא נלחם כתף אל כתף עם שואם בן ארוש, גיבור, תושב חיספין, בן הציונות הדתית, משפחה נוטה אפילו לכיוון החרדי. היו ביניהם חילוקי דעות פוליטיים קשים, הם ישבו אצלנו בחצר והרבה פעמים התווכחו ביניהם. הם נלחמו כתף אל כתף והגנו על אזרחי ישראל ומדינת ישראל באהבה גדולה. אז אני אפנה אליך את השאלה שרציתי להפנות לאליהו. אנחנו צריכים לוותר בשיח כדי לשמור על האחדות. אנחנו יודעים שהיו דיבורים על בשולחן, לא נדבר פוליטיקה כשדיברנו אז על רפורמה. האם אתה חושב שאפשר עדיין לשמור על הזהות העצמית שלי, על הרעיונות האידיאולוגיים שלי, ולשמור על השלום בתוך השיח? אני חושב שקודם כל צריך לשמור על השלום בתוך השיח ולצאת מנקודת הנחה שגם אם היא חושבת הפוך ממני, היא ואני אוהבים את מדינת ישראל באותה מידה. התחרות היא לא מי אוהב יותר את מדינת ישראל, יכול להיות שיש בינינו חילוקי דעות. אני רוצה כן לתת לך הערה קטנה שהקפיצה אותי. כשאמרת חבר'ה מקפלן, זו בדיוק הדוגמה ממנה אנחנו צריכים להימנע. צריך להימנע מלצאת על ציבור. אתה יודע, התכוונתי כאילו חבר'ה מהכותל. תראי, יש, אני נשבע לך שיש פה חבר'ה מקפלן שמתפללים עכשיו בכותל, ולהפך, אני מניח שיש חבר'ה מהצד
הכותל זה זר, אי אפשר לטשטש את זה. אני מקבלת, תודה רבה שאפשר לטשטש. חבר'ה, בואו, אני... למרות היום הקדוש הזה, אסור לנו לטשטש את הגבולות. אז אני רוצה להגיד... יש מי שמנסה קבוצות קטנות. אני ממש לא התכוונתי לאף אחד שאמרתי את זה. אז אני רוצה להגיד שיש קבוצות קטנות מאוד, אני באמת מאמין בלב שלם ותמים, שהרוב המוחלט של מדינת ישראל, והחברה האזרחית במדינת ישראל, שנעה אי שם מהימין ועד אי שם בשמאל, הם מאוחדים, והם גם לא אוהבים את הפילוג ואת השיח. השיח הקיצוני משרת את מי שרוצה לפלג, ולכן אנחנו שומעים אותו בווליום הרבה יותר גבוה, ולכן אנחנו שומעים אותו בקיצונות גדולה. יש לי הצעה טכנית פשוטה. כשמבקרים דעה, לא לבקר קהל, לא להגיד המתנחלים, לא להגיד אנשי ימין, ובאותה הנשימה, לא להגיד אנשים בקפלן ואנשי השמאל. דברו על אישיות פוליטית. הפוליטיקאים נועדו לקדם אג'נדה, וגם הם מוכנים לחטוף את הביקורת, וזה בסדר. אל תלכו על קהלים. הנה, הפחתנו 80% מהפילוג במדינת ישראל. תשמע, איזר, אני הולכת עכשיו עם סל מטאפורי, ואני הולכת לשים בו את כל הטיפים במהלך הערב הזה, לאיך אנחנו עושים את החברה הזו יותר מאוחדת. וטיפ ראשון, אתה אומר, דברו על דעות, ולא על אנשים. לא על ציבור. אני באופן אישי ממש הרגשתי את זה החצי שנה האחרונה, לקחתי את זה איתי לתשומת ליבי באופן אישי. יהודה, אני רוצה לשמוע את הדברים שלך גם בהקשר הזה. איך אתה רואה את היכולת שלנו בחברה הזו לנהל שיח מורכב, ובכל זאת לשמור על האחדות? ככל שנתחבר לזהות שלנו ולשורשים שלנו, גם בלי שהחמאס יעשה לנו את מה שהוא עשה בשמחת תורה, וגם בלי שהרבה מדינות מהעולם ירצו להשמיד אותנו, נבין שאנחנו יהודים בארץ ישראל, וגם כאלו שאינם יהודים וקשרו את גורלם עם העם היהודי, אבל הסיפור הוא סיפור יהודי. ושאנחנו מתחברים לזהות והשורשים, גם אם כל אחד חי את אורח חייו כפי שהוא החליט לנהוג, הסיפור היהודי, ברגע שיש לנו הסכמה על הסיפור הזה, אז אנחנו, רוב העם הוא בריא בנפשו, הוא מחובר למסורת היהודית, הוא מחובר לסיפור היהודי, וברגע שאנשים מבינים שרוב העם הוא מאוחד, ככל שאנחנו נוריד את הווליום, כמו שהזכיר פה חברי, על המחלוקת ועל החיפוש המריבות, ככל שאנחנו גם נדע להתמקד ולדבר טוב אחד על שני ולראות בעין טובה, בלי לטשטש את האמונה שלנו בסיפור היהודי, בגאווה היהודית, במסורת היהודית. וגם עוד דבר שחשוב, איך אני יודע אם המחלוקת היא לשם שמיים או זה שנאת חינם חלילה? כשאני רואה את איזר, אם עכשיו, כשאני חושב ממנו אחרת, אם אני יודע להגיד את הדברים הטובים שבו, וגם על מה אני חולק, זה אומר שזה באמת שיח בריא וענייני, ואנחנו יכולים להתחבק ולדבר. אם עכשיו כל מה שהוא יעשה, אני אהיה רק נגדו, זה מראה שזה כבר הפך להיות שנאת חינם. ולכן על כל אחד, בכל אחד יש משהו טוב, ואנחנו צריכים למצוא גם את הטוב וגם את מה שחולקים, לעשות את זה רק בדרך אחרת ובצורה מכובדת עם הסיפור היהודי בתוך הסיפור הכולל. איציק, אני רוצה קצת להקשות עליכם בעניין הזה, כי הוא אומר כאן בצדק אליהו שאנחנו צריכים באמת להתחבר לזהות ולשורשים, אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. לפעמים זה מעורר גם פחד והתנגדות, איזושהי תחושה של הדתה. אנחנו נמצאים פה ביום שהוא הכי חיבור היסטורי לעם ישראל, אנחנו בליל תשעה באב בכותל המערבי, זה הכי הדתה שיש לכאורה. איך אנחנו יכולים באמת לפרק את ההתנגדות שקיימת בשני הצדדים לפעמים, ובאמת לנהל את השיח הזה בצורה שתשמור עלינו מאוחדים לדעתך? קודם כל ולפני הכל, אני אומר, הערב, כשאת אומרת הערב המיוחד הזה, הערב הזה, אני תמיד אוהב להגיד, הוא ההכנה שלנו למחר בערב. המבחן הוא מחר בערב, לא היום בערב. איך אנחנו... היום זה לא חוכמה. היום לא שזה לא חוכמה, זה חוכמה להתכונן לקראת מחר. בואו נעבוד על עצמנו היום, שמחר ביציאת הצום, אחרי שאכלנו טוב, אנחנו מתקנים את מה שבאמת דיברנו עליו כל היום, כולל בשידור הזה. כן. שוב, כמו שאמר איזר, באמת הקטלוג הזה של חברות בתוך החברה הישראלית, שאנחנו מקטלגים אדם שלבוש חרדי ומיד לא עשה צבא, אז מיד נתקוף אותו באוטובוס או ברחוב. אישה שהמבטא שלה הוא קצת רוסי, אז היא כבר לא יהודיה בשבילנו. אנחנו חייבים להפסיק עם הדברים האלה, לראות האחד את השני רק בטוב שבו. וזה לא מילים גדולות, זה לא קשה, זה באמת לא קשה. למה זה לא קשה? כי היום אנחנו יודעים בוודאות לזהות מי האויבים שלנו.
היות ואנחנו יודעים לזהות מי האויבים שלנו, אנחנו יודעים מי יורה עלינו, אז ברור לי שלא ישראל יורה עליי. אנחנו גם יודעים מתי, הנה, אנחנו כבר גם כמעט יודעים מתי, הם מכוונים לנו על הזמנים שלנו. אנחנו יודעים מי הם שבע הזירות, ממש. ואני יודע שלא אותם אנשים שעכשיו מתכנסים בצומת קפלן, או ברחבה בתל אביב, או במקום אחר, הם לא יורים עליי, אז אני יודע שהם לא האויבים שלי. ברור. ולכן... לא, אני רוצה לחבר את דיבור של כל שלושת ההורים שיושבים כאן. למה באמת הבן של איזר ישב עם הבחור מחספין, יכלו להתווכח, אבל לא שנאו אחד השני? כי אני חושב שבמקום הזה, בלוקשן שקרא צבא, לא הייתה ברירה, ראית את הטוב שגם בחבר שלך. וזיהית את האויב. ידעת שחבר איתך שעות, אבל אויף. עוד שנייה, אם יקפוץ, אם ייפול חלילה רימון, הוא יקפוץ עליו כדי שאתה תחיה. והסיפור הזה, הביחד הזה של הצבא, של הפלוגות, של הטנק, כמו שאמרת, שם המקומות שבהם אין לך ברירה, אתה מבין שגם בר פלוגתה שלך, יאללה. ברכה לי המילה, הוא בעצם אח שלך, בדיוק. וזה פה מסכם את הכל. וכולנו, כולנו, כל העם צבא, מה שנקרא, לעניין הזה, כל העם צבא. אז אם אנחנו יכולים לסכם את, בוא, את החלק הזה בכל אופן, אנחנו יוצאים ממנו ככה אופטימיים ומכווני מטרה. יש לנו גם צופים שרואים אותנו בבית. איזה מסר אנחנו יכולים להעביר אליהם, יזהר, בימים האלה, שצריך להגיד הם ימים מורכבים, אנחנו במלחמה. אנחנו בסטנד ביי, ממש הלילה הזה, בסטנד ביי סי למתקפה כזו או אחרת. הסיפור שלנו ממשיך להיות סיפור מורכב של העם היהודי. הסיפור של העם היהודי הוא מורכב, והערב הזה מבטא את אחד הכאבים העצומים, אולי הגדול ביותר של העם היהודי בהיסטוריה שלנו. ויושבים פה שלושה הורים שמבטאים את הכאב הנורא של, של השנה הזו. ודווקא מתוך הכאב הזה אנחנו צריכים לצמוח. אנחנו צריכים להיות מאוחדים לא רק בזמן כאב, אלא בכל זמן אחר. אנחנו צריכים, ואני חושב שישי צודק, מה שקל בצבא להבין זה איפה האויב. גם מחוץ לצבא קל מאוד להבין, האויב הוא לא בתוכנו, האויב הוא שם בחוץ, ולשם צריכה להיות מכוונת האנרגיה השלילית שלנו, כל דבר אחר פה בפנים צריך להיות מכוון לאהבת חינם, לעידוד האחדות, ולהבין שיש חילוקי דעות לגבי איך מגיעים למטרה, אבל המטרה היא מחוברת ומיוחדת, מאוחדת לכולנו. אנחנו רוצים את עם ישראל חזק לנצח, פה, בארץ הזאת, שהיא הארץ שלנו, שעליה, על הגנתה, נפלו הבנים שלנו, אנחנו לא הולכים לשום מקום, כי עם ישראל חי. אני חייבת לשתף אתכם בנימה קצת אישית, שהרבה פעמים שאני משוחחת עם משפחות שכולות, אני מתלבטת איך הם רוצים שאני אשוחח איתם, האם הם רוצים להיות מעורבים בשיח החברתי, האם הם רוצים רק לדבר על היקר שלהם. אתם במקרה הורים מאוד אקטיביסטים, ולכן מעניין אותי לשאול אתכם בנימה קצת אישית בעניין הזה, איך מחברים בין השליחות, המקום הזה של העבודה, להנציח את היקרים לנו ולהפוך את הדרך שלהם למורשת, לבין השכול הפרטי, שהרבה פעמים הוא באמת סיפור מאוד מאוד אישי, שקשה לעשות את התפירה הזו. אליהו. אני מגיע מחברון, דיברת על חיבורים. ככל שנהיה מחוברים לריבונו של עולם, ונכניס את האמונה בסיפור שקורה פה לעם ישראל לאורך כל השנים, וגם בתקופה הזאת, נהיה מחוברים אחד לשני, כי יש לנו מכנה משותף גם בחטא וגם בחף, שזה הסיפור היהודי, הסיפור של אברהם אבינו ושרה, אבות ואימהות האומה של העם היהודי. וכשאנחנו חברים אחד עם השני, אז אנחנו יכולים לנצח כל אויב, אבל כשאנחנו לא חברים, אז בא חרב לעולם ובא חורבן. וככל שנהיה מחוברים לזהות והשורשים שלנו, מחוברים אחד לשני, אני אוהב את איזר, ואני אוהב כל אחד, ובוודאי את איציק, וכל אחד מעם ישראל, גם אם הוא חושב אחרת ממני, יש לי אהבה מעצם היותנו בני העם היהודי. אני אוהב כל אחד בעולם, כל עוד הוא לא רוצה להשמיד אותי. אנחנו לא צריכים לפחד מלהיות מוסרים יהודים בלהשמיד את אלה שרוצים לחלות אותנו, ולהרבות באהבת חינם, לאהוב את החן אחד של השני, להתחבר כדי שחלילה לא יהיה חורבן. כן, איציק. כן, אני יכול להגיד לך ככה, אני פונה גם לצופים, למי שמאזין לנו, אנחנו, ההורים השכולים שיושבים פה סביב השולחן, נושאים את הכאב העצום הזה. אי אפשר לתאר את הכאב הזה. אי אפשר לתאר את השעה 2 בלילה שהלחץ בחזה מגעגוע של הילד שישן חדר לידך אצלך בבית. אבל למה אני מספר את זה? הכאב שלנו, כן,
הוא המחיר שאנחנו מוכנים לשלם, ואני מדבר בשמם ואני בטוח שהם יסכימו איתי, כדי שהעם הזה יישאר מאוחד, כדי שהחברה הזאת היא לא תתפרק. אנחנו מוכנים, המשפחות השכולות, לשלם את המחיר של הכאב, הכאב העצום היומיומי, לא רק הכאב על האובדן, זה כאב של 24/7, דקה, דקה, שנייה הוא לא עוזב אותך. ואם אנחנו כבר משלמים את הכאב הזה, ואם אנחנו חשים אותו, אנא ממכם, באמת, תהיו מאוחדים, דברו אחד עם השני אחרת, תזכרו בפנים היפות של הבנים והבנות שלנו, שזה ככה, איך אומרים, תמרור, רואים בכל הארץ תמונות של הבנים, של הבנות, זה חלק מהתמרורים היום בכביש, כמו שכתוב תמרור ממש. עצור, התמרור של, אתה רואה תמונה של חייל שנפלה, זה תמרור, תירגע, תחשוב שוב, אל תתעצבן, תוותר לזה שעקף אותך בתור, או עקף אותך בסופר, לא יכול להיות שאנחנו נשלם את המחיר הכל כך כואב, ואני אומר שוב, אני חוזר על זה, כי הוא כואב בעצמות, וזה יהיה סתם, ולכן אנחנו מוכנים, אני מקווה שאני אומר בשמכם גם, לחיות עם הכאב הזה עד סוף ימי חיינו, אבל בשביל החברה הישראלית, בשביל הוויכוח, בשביל המחלוקת הקטנה, אבל בסופו של דבר, שזה לא יהיה לשווא. אתם יודעים, איציק אליהו ואיזהר... ממש לסיום, אנחנו חייבים לסיים את הפרק הזה. איזהר, מילה שלך. השאלה שלך הייתה מצוינת, אנחנו חיים עם הכאב, אבל כמשפחה החלטנו שבצד הכאב אנחנו רוצים לראות את הטוב ולעשות טוב. אנחנו הקמנו מפעל הנצחה לאומי בשם אוקטובר הבא, שמנציח את כל 1,600 הקורבנות, חיילים, חיילות וגם אזרחים ואזרחיות. הם מונצחים על ידי חברות חדשניות ישראליות, ומה שיפה שם זה שיש חיבורים מכל סוגי החברה הישראלית, יהודים, חרדים שנפלו ודתיים וחילוניים, קיבוצניקים ותושבי חברון, וגם דרוזים ואחרים. זה מפעל שמאחד את כולנו, וגם יש בו אמירה שאליה אני מתחבר בפרטי ובלאומי. הם באו להרוס ולהשמיד, אנחנו מייצרים עולם טוב יותר. הם באו להרוס, אנחנו כאן, ואנחנו מייצרים עולם טוב יותר, ושידעו כל מי שמסתכלים עלינו. באמת, אחרי ששומעים את הדברים שלכם, זה רק להתפלל להיות ראויים, והבאתם פה קריאה כל כך חשובה. אני רוצה להודות לכולכם, איזהר ישי, לשעבר שר המדע ואביו של סמל ראשון ירון אורי ישי, ואליהו ליבמן, אביו של אליקים ליבמן, השם ייקום דמו, זכרו לברכה, שנרצח בשביעי לאוקטובר, ואיציק בונצל, אביו של סמל ראשון עמית בונצל, שנפל בקרב ברצועת עזה. תודה רבה לשלושתכם שהגעתם. ועוד מילה אחת קטנה, כולם מדברים על הנופלים ועל החיילים ועל הצעירים הנפלאים. צריכים לדבר גם עליכם. על המשפחות. חד משמעית. המשפחות עם הכוח של הפלדה הזה, שלדעתי אין בשום עם. את כל מה שיש לכם, את כל הכאב, אתם לוקחים רק לעשייה ולהוציא החוצה כדי לחבר, לנחם, כל אחד כפי מפעלותיו, אנחנו יודעים את פועלה. תודה רבה לכם. תודה רבה רבה לכם, בשם עם ישראל. אז ישי, לפני שנעבור לנושא הבא, אני דווקא רוצה לשאול אותך בנימה קצת אישית, איך זה בשבילך להיות כאן בכותל בתשעה באב? זה משהו שאתה עושה כבר מדי שנה, ראיתי אותך כבר מתארגן לאחרי. אנחנו מדי שנה יורדים קבוצה של אומנים, סלבס מה שנקרא, וביחד עם הרב סולי עושים סיורים במנהרות הכותל. אבל דווקא השנה כשאני מסתכל אחורה, אני אומר לכם ולנו, תראו את העם הזה. כל כלי התקשורת עם כותרות של היסטריה, עוד רגע זה מתחיל, כתבים עם מקורות בכירים מכל העולם, הנה זה מתחיל. בכל מקום אחר בעולם, אנשים מתכנסים בבתיהם ליד הממד או המקלט, והם נמצאים, עם ישראל יוצא, מגיע לכותל המערבי. אנחנו רואים עכשיו את השר בן גביר, עכשיו נמצא ברחבת הכותל, ברגעים אלו, הנה התמונות, הגיע לפקוד את שריד בית המקדש ביום החשוב הזה. אבל אני מדבר גם על כל האנשים שמסביבו, על עם ישראל, כולם, על החיילים, על החרדים, על הדתיים, על החילונים, על עם ישראל שלא מפחד ולא ירא, וחושב שבערב הזה הוא חייב להגיע לשריד בית מקדשנו, לקונן ולפקוד ולבקש. על בית המקדש. ממש, אין עם כזה. ממש ככה, ומי שיש לו למה יכול לשרוד כל איך, ואת הלמה הזה אנחנו רואים עכשיו ברחבת הכותל. ואנחנו רוצים לעבור אליך, יונתן וייס, שנמצא עכשיו ברחבת הכותל. יונתן, מה בפיך? אז כן, דנה, אנחנו כאן ברחבת הכותל המערבי, כפי שניתן לראות, הרחבה מתמלאת ומתמלאת באנשים שבאים לפקוד ולפקוד כאן בכותל המערבי, שריד בית מקדשנו על חורבן הבית הראשון והשני. היינו יכולים גם לראות
את הנציגים שלנו, את השר איתמר בן גביר, השר לביטחון לאומי, שר הביטחון יואב גלנט, שגם הגיעו לכאן. אפשר לראות כאן את הרחבה בשנה המיוחדת הזאת, צריך להגיד, בכל שנה ושנה פוקדים כאן את הכותל המערבי המון והמון אנשים יהודים מכל רחבי הארץ, אבל השנה יש משהו מיוחד. 115 חטופים וחטופות שלנו עדיין בשבי חמאס. יש לנו המון המון אנשים שמחוץ לבתים שלהם כבר כמעט יותר מ10 חודשים, סליחה. אז השנה כל אחד ואחד ואחת מרגישים את חורבן הבית גם במובן האישי, ואנחנו כאן יכולים לראות מרחבת הכותל המערבי את עם ישראל ברוב תפארתו, צריך להגיד, ימין, שמאל, חילונים ודתיים, כולם מגיעים לכאן לכותל המערבי כדי לבכות ביחד, וזה מה שחשוב, ביחד את חורבן הבית הראשון והשני. ואנחנו נשארים כאן ונמשיך לדווח. דנה, בחזרה אלייך. תודה רבה לך על הדברים האלה, יונתן. ואנחנו מכאן רוצים להגיד שלום לרב ליהודי שמצטרף אלינו. לא להגיד שלום, כי לא אומרים שלום ביום הזה. אנחנו עוד נטעה בזה כנראה עוד כמה פעמים במהלך המשדר. הרב, אתה איבדת את אשתך ואת שתי בנותיך, ככה בפיגוע רצחני בבקעת הירדן, ברגעים האחרונים שלפני הטבח של השבעה באוקטובר, שהפך לכולנו את החיים. כולנו זוכרים את זוגות האחים שהלכו ברצף, וגם שתי בנותיך היפות ואשתך. ואחרי זה התערבב העולם אל השבעה באוקטובר. ספר לי על התחושות שהיו בך אחרי הטבח הזה, כאשר אתה עברת את החורבן האישי שלך ממש קצת קודם. כן, אני אעשה את זה רק קודם. אני רוצה לקרוא קריאה על חורבן הבית. לא הייתי כאן יותר מ-30 יום. וואו. יש הלכה, לא כולם עושים את זה היום, אבל חשבתי על הערב תשפעה, וזה מאוד מתאים. אז אני עושה קריאה לבית המקדש, כי במקום החשוב הזה יש כיפת הסלע. אנחנו מתפללים כל יום לחטופים שלנו, לחזרת הבית, שזה מאוד חשוב לכולנו. אבל יש חטוף אחד עתיק ביותר בעולם, שזה הר הבית, ואנחנו צריכים לזכור אותו גם כן. וואו, אתה מדבר, ואני כולי צמרמורות עכשיו. Okay. ממש. אז רגע, אתה יכול לספר לנו על הקריאה הזאת? אתה אומר, אם אדם לא היה יותר מ-30 יום, הוא צריך לקרוא הקריאה? כן, יש הלכה כזו. לא כולם עושים את זה היום, אבל חשבתי בתשפעה דווקא. היום זה מתאים, אתה חושב, אתה אומר. אני חושב שזה מאוד מתאים. אתה גם מחבר לקריאה הזאת את החורבן הפרטי שלך? חורבן הפרטי וגם חורבן של כולנו. כל מי שאיבדנו במשך השנה וכל מי שנפלו, כל הגיבורים שנפלו ופיצועים, וגם כן, כל הצער שלנו בעצם. אז אני רוצה שברשותך באמת נדבר על על איך אתה לקחת את השבעה באוקטובר אחרי החורבן הפרטי שלך, הסיפור באמת באמת הכל כך קשה הזה, לאבד כל כך הרבה בני משפחה באירוע אחד. זה משהו שהשבעה באוקטובר מאוד הציף ומאוד העלה. הרבה מאוד משפחות איבדו יותר מיקר אחד שלהם, חלק חטופים, חלק נרצחו. אתה יכול להבין סדר גודל של אסון כזה? מה זה עשה לך כשקרה השבעה באוקטובר? אני אגיד לך, ברגע שזה קרה בשמחת תורה, חשבתי והבנתי שהקדוש ברוך הוא יש לו מסר לכולנו. ששמחת תורה זה יום שפתחנו את התורה מחדש, קראנו את בריאת העולם. הקדוש ברוך הוא אמר לנו, אתם עכשיו בעולם חדש. ובאמת, זה מה שאני חשבתי. אז כל טרגדיה בהיסטוריה של היהודים, אחר כך הייתה גאולה גדולה. והטרגדיה של שמחת תורה זה יותר גדול מכל טרגדיה שכולנו חווינו בחיים שלנו. בדור שלנו. אז באמת צריך להיות גאולה גדולה שנובע מזה. זה מה שהרגשת, שזה בעצם איזשהו פתח לגאולה. בדיוק מה שהגשתי, כן. אתה יודע, אומרים שעד שבן אדם לא מקבל ניסיון, הוא לא יודע שהוא יכול לעמוד בניסיון. אני מתארת לעצמי שהניסיון הזה של לחיות את החיים בלי הבנות ואשתך, הוא ניסיון מתמשך, אבל מאיפה מקבלים את הכוחות ואיך עומדים בניסיון? כי כולנו, עם ישראל, צריכים לעמוד בניסיון עכשיו, אמנם אחר או חלק מניסיון, אבל איך עומדים בו?
יש כמה דרכים. אני חושב שיש מסר בתשע באב גם כן על זה. אני מרגיש כל יום, כמו כל משפחות שכולות, שמח וגם עצוב, כמעט בכל רגע, בכל יום. עצוב על מה שקרה, אבל יש לי שמחה גדולה על העתיד, וציפיות לעתיד ותקווה גדולה. ולא הבנתי עד עכשיו, למה בתשע באב נקרא מועד, וגם אנשים לא מניחים תפילין בבוקר, לא אומרים תחנון, כל דברים נכון. שעושים בעצם ביום חג. שמח. ביום שמח. למה נכון. יש כל הדברים האלו ביום העצוב הזה שנחרב שני בתי מקדש? ואז הבנתי מהצער שלי שמי שאיבד כל כך הרבה, כן. מי שהייתה לו טרגדיה כל כך גדולה, שאי אפשר לתאר את זה, לבטא את זה, לחשוב על זה. אני יודע בוודאות שמחר יהיה יום יותר טוב. וואו, אני חייבת לשאול אותך תכף שאלה בעניין הזה, אבל לפני זה אנחנו משתדלים מדי יום לדבר עם משפחות החטופים, וגם היום משפחות החטופים מציינים את תשעה באב בכיכר החטופים. אני רוצה לפנות אלייך מילן אמר, הישר משם. תודה דנה, אז כן, ערב מרגש במיוחד, ערב שלא רואים כאן אף פעם כמעט בכיכר החטופים, תושבים מיהודה ושומרון ותושבים מקיבוץ נחל עוז ועוד תושבים מתל אביב ומקומות אחרים בישראל התקבצו כאן הערב כדי לקרוא יחד את מגילת איכה כל הערב הזה בחסות מועצת יש"ע נמצא לצידי ישראל גנץ, שלום ישראל. שלום, לילה טוב. שמעתי אותך מדבר בהתרגשות רבה. נכון, זה ערב מרגש. לפני 2,000 שנה חרבה ירושלים, נטבחו אלפי יהודים ויצאנו ל-2,000 שנות גלות. כל שנה אנחנו קוראים את קינת איכה, ולפני 10.5 חודשים הזכירו לנו אויב אכזר שאנחנו עם אחד, מאוחד, למרות כל המחלוקות והפילוגים. והכאב הזה היום בא לי לביטוי כאן, כשמגיעים לכאן מכל רחבי מדינת ישראל, אחים ואחיות שלא מכירים אחד את השני, ובדיוק כמו בשביעי באוקטובר שלחמו זה למען זו, בלי לשאול מי אתה ומה אתה, באנו לכאן היום כדי להגיד שאת הקשר הזה ואת האהבה הזאת אנחנו חייבים לזכור גם ביום הזה. ספציפית יש אויב שמאיים אלינו, הדרך היחידה לנצח אותו זה ביחד, זה מה שאנחנו עושים כאן היום. לצדך היום משפחות חטופים, משפחות שכולות, איך זה מרגיש? אין מילים לתאר את התחושות האלה. מצד אחד הכאב הנורא של משפחות שסובלות, המחשבות הכל כך נוגעות ללב על החטופים והחטופות שברגע זה סובלים במרתפים מתחת לאדמה, המחשבה על גיבורים שברגע זה נלחמים כדי לנסות לחלץ ולהציל את החטופים והחטופות, ובהם טובי בניה של ההתיישבות יחד עם טובי בניה של כל ארץ ישראל כולה. הגענו לכאן ביחד, והתחושות האלה מתערבבות של העצב והשמחה, של הכאב ותפילות לגדילה ולצמיחה, הכל ביחד. ואני מקווה שנקבל מכאן תעצומות, כי יש לנו אויב שמנסה לחלוטנו, וביחד, רק ביחד, ננצח אותו. אחרי תקופה כל כך ארוכה של פילוג, אתה יוצא מכאן הערב אופטימי? אני קודם כל חושב שזה שהגענו לכאן ביחד, והמראות שכאן, הם אומרים הרבה. לפני שנה, אני לא בטוח שהיינו יכולים להגיע לכאן, בתשעה באב לפני שנה, אני לא בטוח שהיינו בסיטואציה שאנחנו יכולים להגיע ביחד. חבל וכואב שלפעמים אנחנו צריכים כאלה קשיים וכאלה כאבים כדי להיזכר בדבר הזה, אבל אחרי שנפלנו וחטפנו כזו מכה, אנחנו חייבים לחבק אחד את השני ולהילחם ביחד. יש לנו משימה, אנחנו חייבים להכריע את האויב הזה, אנחנו חייבים להחזיר את החטופים, אנחנו חייבים להמשיך לבנות את המדינה הזו, חייבים להמשיך לפתח את ההתיישבות. כדי שכל זה יקרה חייבים להיות ביחד. תודה רבה ישראל. תודה רבה, ובעזרת השם שנשמע בשורות טובות. כן, דנה, אז הערב הזה נמשך עם נאומים נוספים ומעגלי שיח שמתחילים כאן ממש עכשיו, אנחנו נשוב ונדווח בהמשך. מילנה אמר, תודה רבה לך על הדיווח הזה. אני רוצה לחזור אליך, ליאו, הרב ליאו די.
אתה מקרין כל כך הרבה אופטימיות. אני שואלת אותך מה הדבר שחשבת עליו אחרי השכול הפרטי שלך באסון השבעה באוקטובר, בטבח הנוראי הזה, ואתה אומר לי שזה התחלה של משהו חדש. אתה מדבר איתי כל הזמן על האופטימיות הזו, ואני רוצה באמת באמת לשאול, האם אין רגעים של קושי, של שבירה? כל כך הרבה אנשים שאני שוחחתי איתם מדברים על קושי באמונה אחרי הטבח הזה, אומרים איפה השם היה באירוע הזה, ואתה אומר אדרבה, לא רק שהיה, היה מאוד. הכל בידי שמיים, וקשה מאוד. אני התפללתי כל החיים שלי כמעט, ולא שמתי לב. הברכה הראשונה, מגן אברהם. אז אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שיגן עלינו וגול על המשפחה שלנו. אבל מה קורה אם זה לא, אם זה לא קורה? יש השני, מחיי מתים. אז אי אפשר לקבל את הראשון בלי השני. צריך להבין בשניהם, אני חושב. דנה, אני רוצה לומר לך שאחד מרבני ישראל אמר שכשהוא הגיע לאושוויץ פעם ראשונה, הוא לא שאל איפה אלוקים. הוא אומר, אני יודע איפה אלוקים. אלוקים זה זה שכתבת לא תרצח. שאלתי באושוויץ, איפה האדם, לא איפה אלוקים. וזה בדיוק מה שאנחנו שומעים עכשיו מהרב ליהודי, שבמקומות האלה הוא לא שואל איפה אלוקים, הוא שואל איפה אתם. אני נורא רוצה שהקהל שיושב בבית יצטרף אלינו עכשיו לקולות המדהימים שאנחנו שומעים מרחבת הכותל. פשוט בואו לראות איזה מדהים מה שהולך שם למטה, ובעיקר לשמוע. המרגשת הזו שעם ישראל לאורך כל השנים התפלל אותה. שומעים עכשיו מרחבת הכותל, אנחנו חוזרים כאן לרב ליאו די שנמצא איתנו בערב המיוחד הזה. תודה רב ליאו, סיפרו לנו שהשנה הרבה מאוד ישראלים שבכל שנה לא צמים
השנה הם הרגישו שהם צריכים לצום, וכששאלו אותם מדוע, אז הם אמרו שמבחינתם עניין של חורבן הבית היה דבר ששייך לעבר עתיק מאוד. השנה הם חזו בעיניהם כמו כולנו שהחורבן כאן עורך וקיים. אבל אתה רב ליאו, אתה חלק מהחורבן הזה, אתה שילמת מחיר אישי, אולי מהכבדים ביותר ששילמו דמויות עוד בעם ישראל. איך קמים מכזה חורבן? אני שמעתי כמה פעמים אנשים מדברים על החוסן של עם ישראל. חוסן מה זה? להיות מחוסן זה שאתה לא מרגיש את המחלה, ואתה חוזר למקום יציב מהר מאוד. אני לא חושב שעם ישראל יש לכם חוסן. אני חושב שיש לנו משהו הרבה יותר חזק מחוסן, ומשהו עוד. למה? כי אנחנו כן מרגישים את הצער. כל יהודי מרגיש את הצער של המשפחות השכולות ושל המשפחות של החטופים וכו'. וגם אנחנו לא רק חוזרים למצב היציב שלנו אחרי הטרגדיה. אנחנו חוזרים למקום גבוה יותר. אני לא קורא את זה חוסן, אני קורא את זה אמונה ותקווה. יש לנו ברוך השם אמונה ותקווה, ושומעים אותם שם שירים על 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 משיח, ואני חושב שזה מה שפועל בעם ישראל. אתה יודע דנה, זה בדיוק מה שכתבתי השבוע, כשהיו את כל ההפחדות שעדיין נמצאות והתראות, אמרתי לעצמי, יהודים כולם מדברים על אמונה. השיר הכי פופולרי זה מי שמאמין לא מפחד. כן. יש מעט מאוד מקומות בחיים שבהם נבחנת האמונה שלנו. וכעת היא נבחנת. אצל הרב ליאו די זה כבר זמן ארוך, ואנחנו מחזקים אותך ושולחים לך חיבוק מכל הצופים שלנו ומכל עם ישראל. אבל גם אתם, הצופים אשר בבית, זהו זמן אמונה. דיברתם על אמונה כל החיים. באמת, זה באמת, המבחן. הרב ליאו די, אני רוצה להודות לך שהגעת אלינו ונתת לנו חיזוק. ביום החשוב הזה, ושנזכה להיות ראויים, מה שאני אומרת תמיד. אני רוצה לברך את כל הצופים עם ברכה חדשה לתשפעיו, תשפעיו של אמונה ותקווה. אמן. תודה רבה על הדברים האלה. ועכשיו אנחנו רוצים לחזור לרחלי חדד, שנמצאת איפה שלפני אלפי שנים היה מקום מאוד סוען, נכון רחלי? ממש כך, דנה. האמת היא שאני נמצאת סך הכל שלוש קומות מתחת לגג שעליו אתם יושבים עכשיו, אבל ירושלים זו עיר שלא מפסיקה להפתיע. ובשנים האחרונות התקיימו פה חפירות ארכיאולוגיות נרחבות, ואני עומדת עכשיו על אחד מהרחובות המרכזיים של ירושלים לאחר ימי הבית השני. ירושלים חרבה כ-50 שנה לאחר החורבן, מגיע לפה קיסר רשע מרושע בשם אדריאנוס קיסר, והוא מחליט שהוא רוצה לפתור את הבעיה היהודית בירושלים. איך עושים את זה? בונים פה עיר רומית לכל דבר ועניין, שאני עומדת עכשיו ממש על הרחובות שבנה אדריאנוס קיסר. אדריאנוס גם משנה את שמה של העיר, זאת כבר לא ירושלים, זוהי איליה קפיטולינה. אנחנו יודעים ששם זה מהות, אדריאנוס מבקש לשנות את המהות של העיר הזאת, והוא הופך פה הכל. הוא בונה פה רחובות גדולים ומרכזיים, ולצופים בבית אני אגיד שהרחוב הזה מקביל לרחוב הקרדו שאנחנו מכירים מהרובע היהודי. מה היה פה ברחוב הזה? הכל, התבלינים הכי טריים, הירקות שכולם רצו לקנות, כולם הגיעו לכאן. אני גם יודעת לספר לך, כל כך הרבה שנים אחרי, שכרכרות רצו פה על הרחוב לפי הצורה שהאבנים מונחות כאן. אבל העיקר היה חסר כאן, כי אם היינו מגיעות לכאן כ-50 שנה אחרי החורבן, לא היינו יכולות למצוא פה אפילו לא יהודי אחד. כי אדריאנוס קיסר אוסר על כניסה של יהודים לירושלים. הוא גוזר גזרות, ומצד אחד יש פה עיר שוקקת חיים, אבל אין כניסה של יהודים. מאוחר יותר ישנם עדויות שיהודים היו פעם אחת בשנה, ביום הזה ממש, בתשעה באב, משלמים כסף כדי לעלות להר הזיתים ולבכות על הר הבית שחרב. תקופה באה, תקופה הולכת, הרחוב של אדריאנוס קיסר כוסה, והוותיקים שבחבורה, ובמיוחד הירושלמים, זוכרים שכאן באזור הזה הייתה עד לפני כ-20 שנה גבעה שבמרכזה הייתה תחנת משטרה. לפני קצת פחות מ-20 שנה מתחילים לחפור פה, יורדים לאט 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 במפלס, ומבינים שאחרי שנים אנחנו דורכים על איליה קפיטולינה, על הרחובות שבנה אדריאנוס קיסר, ויהודים יכלו אי אז רק לחלום ללכת כאן. אז היום
תשעה באב, אדריאנוס קיסר הוא פסל במוזיאון ישראל, לא יותר מזה. והנה, אחרי אלפי שנים, אנחנו מהיהודים הראשונים שדורכים על האבנים האלה ממש, על רחובות ירושלים של אילה קפיטולינה, היינו כחולמים. ואלייך בחזרה, דנה. רחלי חדד, תודה רבה, באמת לא יאומן, אנחנו יושבים כאן ומסיחים לפי תומנו, ואנחנו נמצאים במקום כל כך היסטורי ומרגש, תודה רבה לך על הדברים האלה. ומכאן אנחנו רוצים להגיד שלום למי שמצטרפים אלינו, הרב חגי לונדין, רב בישיבת שדרות, שלום הרב, תודה שאתם איתנו, וגם הרב אליאב תורג'מן, רב גצר 511 במילואים, שלום גם לכם. אז אנחנו נמצאים כאן בלילה הזה, ליל תשעה באב, הלילה הזה שבו אנחנו באמת מחברים את החוברה ליחדיו, מה שנקרא, באמת כל הסיפור של עם ישראל, הכאב והתקווה, הציפייה והאמונה הגדולה. ואני חושב שאתם עושים את החיבור הזה ביום יום שלכם, דרך הלחימה עם הכיפה על הראש. אולי נתחיל איתך באמת הרב בעניין הזה, אליאב, על החיבור הזה של לחימה ואמונה. אני חושב שבמערכה הזאת, במיוחד לשבת כאן בליל תשעה באב, שזה לילה קשה. סליחה שאני ככה קצת רוגש, אבל זה לילה קשה, לילה שבו אנחנו זוכרים ומתחברים לבניין גדול. אבל במלחמה הזו זה במיוחד חיבור מיוחד, מכיוון שבמערכה הזו התברר שהניצחון, הנצח, קשור לירושלים, קשר בא לנתק. האויבים שלנו קראו לשביעי באוקטובר, לשמחת תורה, הם קראו טופן אל-אקצה. והם יודעים טוב טוב שבאר מים חיים ונוזלים מלבנון, זה מה שיש פה. זה המקום המקודש הזה, הר הקודש, וזה מה שנמצא בלב של כל לוחם. וכשאנחנו היינו בעזה, ראינו בסלונים את התמונות של הכיפה הזאת, נמצאים שם, ואנחנו צריכים לדעת שבלבבות של עם ישראל, גם כן, גם בלבבות וגם בבתים, ירושלים צריכה לחיות. וירושלים חיה בתוכנו, גם במרחבי הלחימה. כן, אז אני רוצה ברשותך, הרב חגי, לשמוע גם קצת ממך. אתה רב בישיבת שדרות, עברנו שנה מטלטלת מאוד, שדרות עברה שנה מטלטלת מאוד. ספר לי קצת על ההתמודדויות שלכם שם, מהשבעה באוקטובר ועד היום. כן, זה קשור לדברים גם שאמר הרב תורג'מן, שכולנו מבינים שהלחימה היא בעצם לא רק על שדרות, היא על ירושלים. עוד לפני המלחמה הזו, שעברתי לסדרות לפני כ-13 שנים, יש קסמים שנפלו בסדרות כידוע בכל השנים האלה. פעם הסתכלתי, יש לפעמים זבילים שנשארים אחרי הפיצוץ, היה להם כתובת בערבית. ביקשתי ממישהו שמבין ערבית שיתרגם לי מה הם רשמו לפני שהם שלחו. המילה הייתה אל-קוצק, ירושלים. כל ילד בעזה יודע על מה המאבק. המאבק זה לא על טריטוריה ולא על הסכמים אלו ואחרים. המאבק זה על הרוח. תושבי סדרות, כל תושבי העוטף, כל תושבי מדינת ישראל מגלים חוסן שהוא לא נתפס. גם צריך להבין את מדינת ישראל. אנחנו היינו מפונים 4 חודשים פה בירושלים, במלון בירושלים. שאלו אותי הרבה איך אתם מתמודדים, כמה קשה. אמרתי, לא מזלזלים בשום קושי. אבל אמרתי, אני רוצה שתשימו לב. במדינות אחרות, בארצות הברית למשל, כאשר יש אסון טבע, לא יודע, מפנים את החוף המזרחי בגלל סופת הוריקן, לא משקנים אנשים בבתי מלון. משקנים אנשים באוהלים או באולמות ספורט. העם היהודי במלחמה הזו התגלה בשיא תפארתו. ירושלים, גם אם בית המקדש הממשי עדיין לא בנוי, הלבנים של בית המקדש הולכות ונבנות כל יום במלחמה הזו ביתר סט, גם בגבורה, גם באחווה, גם באהבה, ובעזרת השם זה רק ילך וימשך עוד ועוד. נסראללה וסינואר לא מבינים עם מי הם יתעסקו. אגב, הרב, הישיבה היום קיימת ופועלת בסדרות? לא רק קיימת, היא פורחת. פורחת? חברותות, סדרים, הכל? תראו, אני גם אומנם רב ישיבת סדרות, אני גם ראש ישיבת ההסדר בחולון, ובעוד מספר מקומות יש לי מערכות. חולון גם הייתה עיר... גם, כל הכל. אני רוצה אבל ברשותכם, רגע, הרב דיבר כאן על הנצח והניצחון. אני רוצה אולי שהרב יוכל קצת להרחיב איתנו בעניין הזה, איך אנחנו מחברים את עצמנו קודם כל, כי אתה יודע, בכל זאת 2024,
ולפעמים אנחנו יותר TLV מאשר GER, יותר תל אביב מאשר ירושלים. איך אנחנו מתחברים באמת לנצח הזה שאנחנו יושבים בו בתוכו עכשיו, ומנגישים אותו, וגם מנגישים אותו בכלל לכל אחינו בני ישראל? אני חושב שדווקא המלחמה היא נקודת מקפצה מאוד גדולה להבין את זה. כי מה קרה פה במלחמה? במלחמה בעצם הבנו שחסר לנו משהו. אנחנו חיינו בתודעה שלא חסר לנו כלום. ובן אדם שלא חסר לו כלום, יש משהו שהוא לא מבין. בעצם היה חסר לנו את החיסרון. עכשיו במלחמה הזאת הבנו שיש חיסרון, שאנחנו לא שלמים. היום הזה זה יום שבו אנחנו מתחברים לזה שאנחנו לא שלמים. ברגע הכי קדוש של כל זוג שעומד מתחת לחופה, הם שוברים כוס. והם יודעים שהם אמנם בונים חורבה מחורבות ירושלים, כמו שהרב דיבר מקודם, אבל הם עדיין חסרים. והיום הזה מלמד אותנו שאנחנו חסרים, נכון, כל מה שאמרת נכון, 2024, TLV, הכל נכון, אבל בסוף, בסוף ירושלים פועלת, וירושלים דוחפת אותנו להשלמת החיסרון, ויש חיסרון. היום הזה זה יום מאוד חשוב, כי אנחנו יודעים שחסר לנו משהו, שמדרגת החיים שלנו חסרה, כי בית מקדש זה לא רק בית, עצים ואבנים. בית מקדש זה קודם כל מדרגה של יראת שמיים, זה קומה נשמתית של תודעה של קודש. והדבר הזה אני חושב שרבים רבים רבים מעם ישראל מרגישים אותו, מרגישים איזו תודעת קודש שדוחפת. דווקא בזמן כזה של מלחמה, אנשים מרגישים שתודעת הקודש דוחפת את החיים. אז אני רוצה לחזור אליך, הרב לונדין, סיפרת באמת על התלמידים המרובים של שדרות, שנה הבאה, שיעור א', כמה יש לכם? לא יודע, אם אין הברכה שורה, לדבר עשו מן העין, 180 תלמידים. וואו, אבל אני רק רוצה שתבינו. זה באמת ניצחון. אני רוצה... ניצחון ונצח אמיתי. זה 180 זוגות הורים שלא מפחדים ולא חוששים לשלוח את הילדים. 10 פעמים חי, בלי עין הרע. ולא רק בסדרות, כפי שאמרתי קודם, צריך לדעת מה קורה היום בעם ישראל. אני אומר בגזרה של, לצורך העניין, מה שאני מכיר, הישיבות והמכינות הדתיות לאומיות, שנה הבאה הולכת להיות השנה הגדולה ביותר בהיסטוריה. אלפי תלמידים בכל המקומות, המכינות מפוצצות, יש אגב גם מדרשות לבנות באגף הנשי, אנחנו רואים את זה. המלחמה הזו האיצה פה תהליכים שקרו, היו כבר קודם. התבשלו. שאלתם קודם איך מקרבים את עולם ישראל? נתחיל בזה שיצפו בערוץ 14. אני לא צוחק. המהפכה שעכשיו פה בעולם התקשורת, זה שיש עכשיו שידור, שמאות אלפי אנשים צופים פה בכותל המערבי. בארץ ומהעולם, נכון. זה ביטוי למה שקורה בעם ישראל. בית המקדש, כפי שאמרתי, הוא נבנה מול העיניים שלנו, רק צריך לראות את זה. אז אני רוצה באמת לשאול, כן. סליחה, רב. מה, אני שומע ככה, ואני ואישי פה מצטמררים מהשיר הזה, שערי שמיים פתח ואוצרך הטוב לנו תפתח. ממש, זה מה שדיבר הרב חגי, שערי שמיים, אני מרגיש נפתחים בימים האלה, בשעות האלה, במדרגה הזאת שעם ישראל צועד אליה, בכאב גדול, בדמים גדולים. מקודם ישבו פה אנשים שהקריבו להם את היקר מכל, והם עומדים בעוצמה אדירה ומצעידים את עם ישראל יחד איתם לקומה הבאה. וואו, אז באמת הרב, אתה מרוגש מאוד ומרגש גם אותנו. אני רוצה שנדבר קצת על החיבור הזה בין תורה למלחמה. אנחנו נמצאים בתקופה שגם הנושא הזה מאוד עלה לכותרות, מעורר הרבה מאוד שיח ומחלוקת לכאורה, ואנחנו לא נדבר על מה לא, אבל כן אני אשמח לשמוע מכם על מה כן, על החיבור הזה בין תורה ומלחמה אצלכם, בישיבות, עם התלמידים שלכם, בגצר. אולי נתחיל עם הרב חגי ואחר כך נשמע גם את הרב תורג'מן. כן, הנושא הזה כאמור הוא נושא מאוד טעון בחברה הישראלית. אנחנו נדבר מה שאנחנו מאמינים בו. אנחנו רואים בישיבות ובמכינות שלנו שהחיבור בין תורה לצבא לא רק שהוא פוגע אחד בשני, להפוך. הוא מעצים אחד את השני. מתאין. החבר'ה שלנו. צריך גם להבין, הצבא של היום הוא צבא שונה, עם מה שדיברנו קודם, הוא שונה מה שהיה קודם. יש מקומות מסוימים בצהל ש-70% מהקורס הוא דתי. בצהל יש היום כשרות למהדרין, הרב תורג'מן יכול לספר. אנחנו נמצאים במהפכה, וברוך השם שאנחנו חלק ממנה, וכאמור זה גם חלק מהגאולה שעומדת מול עינינו, כי אני צופה, אני יודע שיש כאלה שיחשבו שאני נאיבי, ככל שהשנים יעברו ולא עוד הרבה שנים, אנחנו נראה איך כל עולם התורה הולך ומוצא את הדרך שלו להתחבר גם למערכות האלה. הרב.
אני חושב שקודם כל הוויכוח ניטש, אבל כשאני מגיע למילואים, וכשאני מסתובב, ואני גם משמש כמנכ״ל איגוד רבני קהילות, כשאני מסתובב בעשרות ומאות קהילות בכל רחבי הארץ, אני לא פוגש את השפה הטוויטרית או השפה התקשורתית. אני פוגש את עיר שחוברה להיחדיו. כשאני מגיע למילואים ואני פוגש את החברים שלי, אנחנו לא מדברים על מה שקורה, אנחנו נלחמים שכם לשכם, והחיבור הוא מורגש מאוד, החיבור בין תורה למלחמה זה דבר שהוא ברור, אני לא קופה אף אחד על החיבור הזה, אבל הוא מורגש, הוא משהו שמרגישים אותו, שאנחנו עמדנו בסוף ליל הסדר, כשהייתי במטולה, ברגעים, ליל הסדר שלא חוויתי כמותו בחיי, ואמרנו לשנה הבאה בירושלים, ורקדנו שנה הבאה בירושלים, אז רקדנו כולם ביחד, והבנו, אני חושב בהבנת הלב, אני לא נכנס ללבבות של אנשים אחרים, אבל מה שאני הרגשתי באותם רגעים, זה שאנחנו כולנו מתחברים לאותה ירושלים שגם נמצאת פה, ואנחנו מתאבלים על, על חסרון המדרגה שעוד צריך להגיע אליה. אגב, אמר לי מישהו השבוע, טוב שיש טוויטר. דווקא אחת שלא ציפית על משפקת כזה. זאת אומרת, יש לנו מין מכלאה אחת ששם אפשר לפרוק את כל... שם פורקים את העצבים. אבל מחוץ לגדרות הטוויטר, ה-X הזה, אפשר לראות רק את כל הטוב. אז יש לנו אלף אנשים להוציא... מחוץ ל-X אפשר לראות את ה-V. בדיוק כך. ממש ממש לסיום משניכם, כי אנחנו כן באיזשהו מסע לחיפוש האחדות, איזשהו טיפ מהרב לונדין ומהרב תורג'מן, איך אנחנו יכולים לנהל את השיח המורכב הזה בחברה הישראלית ועדיין לשמור על האחדות לשיטתכם? אני חושב שאחדות אמיתית מגיעים אליה מתוך אהבה. אהבה אמיתית, אהבה שלא מתפשרת על כלום, אבל אהבה שנובעת ממקור מאוד אמיתי. אהבה שנובעת מבית השם. ממקום של זהות מאוד עמוקה, מצוויון מאוד עמוק של זהות, וכשאוהבים את הדבר הזה, אהבת ישראל אמיתית ואהבה לנשמה, אז אפשר גם להתווכח ויכוח מאוד מאוד נוקב. תודה רבה לרב אליאב תורג'מן מגצר 511 במילואים. חגי, הרב חגי, מילה שלך בעניין? מילה שלי שאני חושב שהשיח על האחדות הוא מצב בהרבה יותר טוב ממה שהוא נדמה. 90% מהציבור היהודי במדינת ישראל מאוחד סביב המסורת והלאומיות. יש קבוצה מסוימת שמנסה ליצור פה מצג שווא של חברה מסוכסכת, לא צריך להתרגש מהם, להעצים את החיבור המכנה המשותף של רוב מוחלט של הציבור היהודי, ואנחנו בעזרת השם נעבור גם את הבעיה הזו. אמן, אמן. הרב חגי לונדין, רב ישיבת סדרות, תודה רבה לך שהגעת אלינו. אנחנו רוצים עכשיו לפנות אליך, יונתן וייס, אישר מרחבת הכותל. אז כן, דנה, אנחנו כאן ברחבת הכותל המערבי, שצריך להגיד, די התמלא, אנשים נוערים לכאן מכל רחבי הארץ בשנה המיוחדת הזאת. אנחנו מציינים את תשעה באב, חורבן הבית הראשון והשני, אלפי אנשים, אלפי יהודים מגיעים מכל רחבי הארץ בשנה המיוחדת הזאת. כפי שאמרנו, השנה כל אחד מרגיש את זה במובן יותר אישי, 115 חטופים וחטופות עדיין בשבי חמאס, החיילים שלנו נלחמים בכל קצה הארץ, ואנחנו כאן מתפללים ואבלים על חורבן הבית. המון אנשים יש כאן והמון עדיין נוערים כדי לומר את הקינות, את מגילת איכה. אפשר לראות מה קורה מאחוריי, אנשים שרים וגם מנופפים לשלום. אפשר לראות גם ימנים, גם שמאלנים, כולם ביחד מגיעים לכאן, חילונים ודתיים, בשביל להגיד את מגילת איכה, לפקוט על חורבן הבית הראשון והשני. והשנה יש הרגשה מיוחדת באוויר, שנת מלחמה, 10 חודשים שאנחנו בתוך המלחמה, והיום בערב מציינים את תשעה באב, חורבן הבית הראשון והשני. גם חברי כנסת, שרים הגיעו לכאן ביחד, כולם מגיעים לכאן להתפלל ולומר את הקינות של תשעה באב. כאשר מחר ב-6 בערב בני משפחות של החטופים והחטופות יגיעו לכאן לתפילה מיוחדת במינה, וכולם יצעקו ביחד ויתפללו ליושב המרומים שכולם, שהבנים שלנו, שהאחים שלנו יחזרו הביתה כמה שיותר מהר. אפשר לראות את התמונה כאן בכותל המערבי, ברחבת הכותל המערבי, אנשים אומרים קינות, שרים, מתפללים ובוכים ביחד על חורבן הבית הראשון והשני. בזה אנחנו נחזיר אלייך את השידור, דנה.
תודה רבה לך, יונתן וייס, על הדברים המרגשים האלה. אנחנו ממשיכים לראות את רחבת הכותל הולכת ומתמלאת, את השירים, את הרפגוניות, הרבה מאוד צבעים ברחבת הכותל הלילה. ישי, אתה רואה את התמונות האלה, את עם ישראל באמת ברגעיו המרגשים האלה המיוחדים. אני רוצה לומר לך משהו. בכל שנה כשאנחנו מגיעים לשער של קודש הקודשים עם הרב סולי, אז כל החבר'ה מתל אביב מבקשים, והוא אומר להם, תבקשו על עצמכם. אחד מבקש זיווג, השני מבקש זרע של קיימה, שלישי מבקש בריאות, ואז הרב סולי אומר להם, תעשו לי טובה אחת. אל תשכחו לבקש שהמלך ישוב הביתה. כי בן מלך שהולך בחוץ ופוגש את אבא שלו שזרק אותו מהבית ומבקש ממנו איזה בריאות, אומרים לו, שוטה שבעולם, תבקש שאבא יחזיר אותך לארמון, שיחזיר אותך להיות הבן שלו, לא תצטרך לבקש יותר כלום. ואנחנו שוכחים לבקש שהערב את הבקשה הגדולה. הקדוש ברוך הוא, שוב נא אלינו בהמון רחמך, תחזיר לנו את בית המקדש, לא נצטרך לבקש כלום. נהיה כאן עם כל הלב והנשמה, והכל יקרה והכל יהיה. וואו, זאת נקודה חזקה מאוד, והנה לקחתי גם אותה לערב הזה. אנחנו רוצים להגיד שלום למשפחת הרשקוביץ, ליעקב ורוחמה הרשקוביץ, היקרים מכל, שאיבדו את בנם יוסי הרשקוביץ, זכרו לברכה. אתם תושבי הרובע, באתם לפה ברגל? כן, באנו לראות את ה... תסתכלי שם בגב שלי, את רואה שם את שני החלונות הארוכים, זה היה בית הראשון שלנו. וואו, מרגש. אז אנחנו נפגשנו כבר כשצילמנו את לגדל גיבור, והכרתי את הדמות המופלאה של בנכם, יוסי הרשקוביץ, הגיבור, השם יקום דמו, שהיה איש חינוך למופת, ואיש מוזיקה למופת, ואיש אהבת ישראל למופת, ואנחנו נפגשים שוב הלילה, הערב הזה, ליל תשעה באב. עברנו כבר כמה דברים בדרך, גם אתם מן הסתם עברתם, אנחנו בתוך מסע כולנו, כל עם ישראל. אז אולי בנימה קצת כוללת, קצת על המסע הזה, מאז נפילתו של יוסי בנכם היקר, עד היום. תודה, תחיל. אני, כל פעם זה לוקח אותי חזרה. המסע הוא מסע קשוח, הייתי אומר. זה לטפס להר, ואתה עדיין לא יודע. אתה יודע שאתה מטפס, אתה לא יודע מה... אתה לא יודע מה הגובה. אין לך מושג. אומרים לך, תטפס. ואתה לא יודע לאן. ואתה כל הזמן מטפס. וכשאתה מסתכל על עם ישראל בתוך המסע הזה יחד איתך, אנחנו עדיין בתוך מלחמה, אנחנו מאוימים הלילה אולי יותר משהיינו אי פעם. מי כמוך יודע שאסור להגיד דברים לא טובים על עם ישראל. אבל אני מסתכל על שיר של אביגדור המאירי, 1883, ויש שם, כותב את השיר היפה הזה מעל פסגת הר הצופים. והבית הרביעי לא מושר. אני לא יודע כמה מהציבור יודע, אבל הוא מדבר שם על פירוד. והוא אומר, איך אבנה את בית מקדשך אם אין שלום בין בנייך? אני רוצה, חס וחלילה, שאף אחד, אף אחד בארץ הזאת לא ירגיש את הכאב של השכול. אבל לו היינו מרגישים את הכאב של השכול כולם, עם ישראל היה נראה אחרת. וואו. הוא היה מבין את העוצמה של כמה חיבור הוא צריך להיות. כמה הוא מחויב. כמה הוא מחויב. כי הכאב הוא מעבר לכאב ה... נפשי הוא כאב פיזי, הוא הופך, הופך לכאב פיזי. הוא... אין שליטה על זה. אני רוצה ברשותך לפנות לרוחמה. רוחמה, אני זוכרת שאנחנו שוחחנו על החלל הגדול שיוסי ישאיר אחריו בכל כך הרבה מובנים. את הסברת לי באמת את האישיות המיוחדת שלו, את החוסר הגדול. אנחנו נמצאים היום בערב של חוסר. איך מתחבר לך החוסר הפרטי שלך לחוסר הלאומי הזה שאנחנו חווים הלילה? אני מסתכלת מאחוריי ורואה את המגוון של עם ישראל יחד, ואני אומרת שזה מחמם את הלב לראות את זה, אבל מה שאת שומעת בשיח הציבורי ומה שאת רואה במתרחש, בהפגנות, את כאילו חוזרת חזרה לשישי באוקטובר,
עם גם עם הנושא הזה של יום הכיפורים עכשיו, עם ההפרדה ולא עם ההפרדה. אני מבקשת מעם ישראל שיפנים את המילים שיוסי כתב, אין ימני, אין שמאלני. בואי נזכיר למי שאולי, אני בספק, אבל אולי יש מישהו שלא זוכר את הסרטון הזה, שיוסי בוחר להוציא מתוך השטח, שהוא סוג של צוואה שנשארה לעם ישראל ממנו. אז תיישמו את הצוואה שלו. אין שמאלני, אין ימני, אין אשכנזי, אין ספרדי, אין חרדי, אין חילוני. אנחנו עם אחד, והוא לא נפל לשווא. הוא רצה שיהיה אחדות בעם ישראל. אז בבקשה, אני ממש מתחננת ליד קודש הקודשים, שתהיו מאוחדים. זה כל כך חשוב לי אישית, ואני חושבת לכל ההורים השכולים שאיבדו את הכל, את הכל. בשבילם זה הכל. אז בבקשה ממכם, תפנימו את זה, ולחשוב על הנופלים. רוחמה, את כל כך צודקת, ומקודם ישבו כאן שלושה, שלושה אבות, שבדיוק שלושה אבות שכולים, מכל המגזרים ומכל הקהילות, ואמרו בדיוק את אותם מילים. אבל רציתי לשאול אתכם, דווקא בערב הזה של תשעה באב, אנחנו מכירים שנים, הייתי אתכם שנים בקייטנות, מחנות קיץ בחול, של זיכרון מנחם, עם ילדים שהיו אולי כפסע מהמוות, ואתם היום מהעבר השני. ודווקא ביום הזה לשאול אתכם, כזוג הורים חזקים עם ילד שמאיר את כל העולם גם לאחר מותו, איך אפשר לקום מהחורבן האישי הזה ולנצח? חורבן הוא חורבן. עשייה. אם עשית טוב 100%, תעשה את הטוב 120%. אם עשית 120, תעשה 140. אל תפסיק. כי אם יש משהו אחד שיכול להוציא, אני מדבר על עצמי בעצם. למה שאני מדבר על אחרים? אני מדבר על עצמי. אם אני עשיתי 100%, אני משתדל היום לעשות 130. ואם אני חושב שזה לא מספיק, אז אני אעשה עוד קצת. כי בסופו של דבר, כשהגמרא אומרת, שואלים חכמי יוון את חכמי ישראל, מה יעשה אדם ויחיה בו, או מה יעשה אדם ויעמוד בו, מסביר שמה, נדמה לי שזה רב נחמן מברסלב אומר, משל לאדם שבא ממהלך המוות לבן אדם, אומר לו, תשמע אחי, יש לך עוד שעה לחיות. אז כנראה שהוא לא יכעס על השכנה ששפכה לו מים על הכביסה, ולא ירוס ישלם מיסים או משהו בסגנון. הוא עודנו מתלבט, הוא אומר לו, אחי, 50 דקות. אז כנראה שהוא ייפרד, יעשה את הדברים שהם באמת הכי חשובים. אז אנא, כל אחד שיחשוב, היום, שזה יום האחרון, ממילא הוא יעשה את הדברים הכי חשובים, ולא שהוא הולך חלילה למות. אבל תחשבו שזה היום. ממילא הדברים שיעשו, יעשו דברים טובים, ולא לבלבל ולקשקש. אתה יודע, אנחנו מסתכלים כאן וראינו מקודם תמונות של יוסי, כאיש חינוך, ובאמת עם התלמידים שלו, דיברנו כאן מקודם על חשיבות החינוך, בהקשר של החיבור למקום הזה. איך אנחנו מעבירים את המורשת הזאת, את הסיפור הזאת, מנגישים אותו גם לעצמנו, בעידן כל כך טכנולוגי, וגם לאחינו בני ישראל שפחות בעניין. ואני חושבת שיוסי היה אולי הדוגמה הכי טובה לאיך מנגישים. אז בואו נביא את יוסי רגע לשולחן. אהבת חינם. אם אני רוצה להגיד רגע משהו על יוסי, באוגוסט נהרג יהודי, אמיר חן, השם ייקום דמו, בדיזנגוף. נכון, הוא היה חלק מהסיור שמה. נכון. והיה פיגוע. ויוסי כאב נורא את השנה הזאת שלה, לפני השישי. ואז הוא מגיע אלינו יום אחד הביתה, ואומר, אבא, תשמע, הסיפור הוא א', ב', ג', אני אומר לו, אוקיי, ומה? הוא אומר, דיברתי עם ההורים של אמיר חן, ושאלתי אם אני יכול לעשות לזכרו, ספר תורה. אוקיי, מה הקשר שלך איתו? לא, לא, לא. זה בן אדם שחתר מלז מגע, בן אדם שרצה לשמור על עם ישראל. עם כל הפילוג הזה, בוא נעשה משהו שמאחד. ואמרתי לו, תשמע, בן, זה לא שקל, לא שתיים, זה... אנחנו מדברים על אלפים. הוא אומר, כן, ראיתי מזם, אמרתי לתלמידים שנאסוף בקבוקים, ו... לאחר נפילתו, אשתו, אהובתנו, הדס, התקשרה להורים, ושאלה אם היה דבר כזה. אמרו כן, אז שאלו מה הם יכולים לעזור. אז הם אמרו,
היא אמרה, אין מה לעזור, רק רצינו לוודות את העניין הזה. למרבה הפליאה, הספר הזה אמור להיכנס לקיבוץ רעים. וואו. הוא מקיבוץ רעים. ההורים, וואו, מתגוררים מעגל. בקיבוץ מדהימה. רעים. דיברנו עם אחותו, הם בסך הכל שניים, זה... הוא ואחותו, אחותו נשארה, הוא איננו. היא גם מתחזקת את הבית כנסת בקיבוץ רעים. וברגע שהם ישובו, ייכנס ספר תורה לקיבוץ רעים. כמה מרגש. כמה מרגש. מדהים. על שמו אז, ועל שם יוסי. אז זה לאחד. יחד. אז זה לאחד. זה ההורים ביקשו. ההורים של אמיר... החינוך. איך אתה רואה את המשנה הזאת של יוסי? אני זוכרת שהוא היה לא מוותר לתלמידים שלו, לעשות דברים שהם אוהבים, לרוץ, לשחות. היה מאתגר אותם, מוציא אותם מהקופסה. באמת, בוא ננסה לחשוב על זה בהיבט הזה של חינוך. איך אתה רואה את זה קורה פה בעם ישראל? שיש מי שאומר שלא מספיק מחוברים, שצריך לחבר יותר. אני מאמין, אני אופטימי, יכול להיות שאני נאיבי, בסדר? יכול להיות שאני נאיבי כמו הרב קוק בתפרש עין ג'. בינתיים כל ההורים שישבו פה הם אופטימיים מאוד. היה פה גם הרב ליהודי מקודם, שידר הרבה מאוד אופטימיות. כנראה אתם נבחרים באופן מיוחד. בתפרש עין ג' הרב קוק עם הרב זוננפלד יוצאים למושבה שנקראת פוריה. מקום מסע הקיבוצים, מסע הקיבוצים. ואז באיזשהו שלב במסיבה הוא יוצא החוצה והוא לוקח בגדים, מחליף בגדים של שומר, והוא נכנס פנימה ואחר נכנס עם הבגדים שלו של רב, והוא רוקד ושעה ושומר. ואז הוא צועק לכולם, אני מבקש שתקבלו על עצמכם שאתם שומרים תורה ומצוות וזה, כולם אומרים. אז אוקיי, אז בואי, לא כולם שמרו תורה ומצוות. וכששאלו את האנשים הצעירים איך היה, אז אמרו, היה ערב מאוד מאוד מעניין. אז אני רוצה שלכל עם ישראל יהיה ערב מאוד מאוד מעניין. כן. שיתחבר אל, כי בלי שתדע מאין באת, לא נדע לאן אנחנו... אגב, יש גם הרבה מאוד קולות שאומרים שהמלחמה הזו רק גילתה עד כמה הנוער הזה בעצם כן מחובר, וכן נמצא. הנוער הזה הוא נוער מדהים. מדהים. עוד קצת ערכים מבוססים על יהדות ועל מסורת לא יזיקו. אני בכל יום מבקש סליחה, בתוכנית הרדיו הקבועה שלי תמיד הייתי אומר שהדור הזה הוא דור, איך אמר? דרדלה. וכשהראש ישיבה של הבנים שלי בישיבת בני עקיבא בנתניה אמר להם שהם דור של גאולה, אני מודה, קצת גיחכתי בלב ואמרתי אולי זה דור שראוי לגאולה מהצד השני. והדור הזה הוכיח לנו, כולל הבן שלכם, כולל האחרים, כולל בניהם של כל החבר'ה שישבו כאן הערב, שהם דור הגאולה, ואנחנו פשוט צריכים להתנצל בפניהם שחשדנו בהם שהם דור אחר. אמן ואמן שתהיה הגאולה. אני הכי שם. האמת, כאילו, השארו פה מקודם החבר'ה את קייך סוף. סליחה. זה בסדר. שיר של יוסי? אחד. אחד מ... זה הרגע של... רגע של התבוננות, רגע של שבת, רגע של התעלות. כן. בכלל צריך להגיד שעולם הניגונים זה עוד שיחה בפני עצמה על יוסי ועל הכינור. הנה אנחנו שומעים ברקע את הקולות האלה המרגשים מהכותל. והשיר שהוא חיבר, הלחן שהוא חיבר. לגם כי אלך, איזה עוצמות. אגב, כבר הפך לשיר שנמצא בכל שדרות העם, מושר, בכל מרגש, המגזרים. כולם. כל המגזרים. יעקב... אז באמת... זה אחד החיבורים גם. כן. באמת בייחולים הכי גדולים לעם ישראל, שגם אם אנחנו הולכים בגץ על מוות, לא לירה. לא לירה רע. לא. יעקב ורוחמה הרשקוביץ. אני רק רוצה לסיים, שאת אומרת מה מחזק, יוסי שיר, אישה מדהימה, אהובה, הדס, וחמישה ילדים מדהימים, וזה הדבר שהכי, הכי מחזק אותנו. כן, אז אני רוצה להודות... שיש המשכיות. לשניכם, קודם כל שהגעתם אלינו, ושיתפתם אותנו שוב באור הגדול הזה שיוסי היה בעולם, ושממשיך להיות בעולם, ושנהיה ראויים.
אמן. ושנזכה בעזרת השם את השיחה הבאה לקיים כבר במקדש בנוי. תודה רבה לכם. תודה לכם. אני רוצה ברשותכם לעבור עכשיו לרחלי חדד מהקרן למורשת הכותל. רחלי, את נמצאת ליד חומה, אבל חומה שאנחנו לא מכירים כנראה. חומה רחבה מאוד, וזה שם הרחוב שבו אני נמצאת. בדקות האחרונות, יחד עם ליאור הצלם היקר שאיתי, עלינו במדרגות אל הרובע היהודי, ואני נמצאת עכשיו בין בתי הרובע היהודי. ותראי, דנה, דבר מדהים, יש במדינה שלנו מי שפותח את החלון עם נוף לים, ויש מי שפותח את החלון עם נוף לחומה מימי הבית הראשון, חומה בת 2,700 שנה מתקופתו של חזקיהו המלך. בשנות ה-70, כשחופרים כאן בלב הרובע היהודי, כשמשקמים את המקום אחרי מלחמת ששת הימים, מתבצעות פה חפירות ארכיאולוגיות נרחבות, ולפני שככה בונים את הבתים שאנחנו רואים סביבנו, חופרים. וארכיאולוגים שנמצאים כאן מגלים הפתעה עצומה, חומה רחבה, ברוחב של 7 מטרים, שככל הנראה נישאה לגובה של כ8 מטרים. מה עושה חומה כל כך רחבה בלב ליבו של הרובע היהודי? כדי להבין את זה, אנחנו אמנם צריכים לחזור אחורה בזמן, 2,700 שנה, אבל האמת היא שהמציאות הזאת קצת מוכרת לנו. כי תושבי ירושלים מתגוננים כאן ומתכוננים לצבאו של סנחריב מלך אשור, שזרה ארס וחורבן ביהודה, והוא מגיע וצר על העיר ירושלים. וכאן בירושלים חזקיהו מבצר את העיר, בונה חומה כל כך רחבה, ואף מכניס את מפעלי המים לתוך התוואי של העיר. שוב מצלצל לנו קצת מוכר, אם לא היה צום הערב הייתי שואלת כמה בקבוקי מים כל אחד מאיתנו אגר בבית בשבועות האחרונים. ושוב, כמו אז, גם היום ולהפך, מנסים לעבוד כאן גם דרך לוחמה פסיכולוגית. שר הצבא של סנחריב רב שקר עומד ונועם נאום כאן בשפה העברית אל מול תושבי ירושלים, אבל זה לא עוזר. הם מתבצרים כאן בתוך העיר, ופתאום, רגע אחד, יש תפנית חדה מאוד בעלילה. תושבי ירושלים קמים בוקר אחד ומגלים 185,000 חיילים של סנחריב מלך אשור מתים מסביב לעיר. וזה כתוב בנביא, ויח מלאך השם, ו185,000 חיילים נמצאים גרים מתים, וסנחריב מלך אשור מסובב וחוזר לנינווה. נס עצום פקד את העיר. החומה אומנם לא עמדה למבחן פיזי, אבל לגמרי למבחן הרוחני של התושבים שנמצאים פה בירושלים. ולסיום, מהשלב הזה אני חייבת להגיד לך, דנה, שאני מסתובבת פה הרבה ברחובות הרובע היהודי, אני עוברת לא פעם ליד החומה הזאת, ועד לפני 4 חודשים לא הבנתי את זה באמת, אני חושבת. אבל כולנו זוכרים את ליל המתקפה האיראנית, ערב פסח, תוך כדי ניקיונות לפסח, ואז אולי בלילה הזה לרגע הרגשתי את התחושה של תושבי ירושלים לפני כל כך הרבה שנים, איך איום כל כך גדול נמצא מעלינו, מעל הראש שלנו, ואף אחד לא נפגע. אז אנחנו מוכנים לניסים גלויים, מוכנים לניסים נסתרים, גם על זה וגם על זה אנחנו נגיד תודה. אני רוצה להגיד עכשיו שלום לעמיחי שינדלר, עובד סוציאלי במקצוע, נשוי לאביטל ואבא לשישה, ואיתו אנחנו נשוחח קצת על כרם שלום ואהבת חינם. שלום עמיחי. שלום וברכה. אז כולם מכירים את כרם שלום בהקשר הזה של מלחמת חרבות ברזל, השבעה באוקטובר, השבת הזאת שבה הקיבוץ הזה הותקף, אבל לא הרבה מכירים את הסיפור שמאחורי זה, כרם שלום שלפני השבעה באוקטובר. ספר לי קצת איך אתם הגעתם לכרם שלום. אז נכון, פתיחה מצוינת. אנחנו בכרם שלום 5 שנים, הגענו מגבעות השומרון, גרנו באלון מורה, וחיפשנו ככה מקום משמעותי שמחבר דתיים וחילונים ביחד, בעצם עם ישראל. במקום אחד, משותף, חיים ביחד, אוהבים ביחד, חזקים ביחד. וככה שמענו על כרם שלום, רק נהפך להיות קיבוץ מופרט, קלטו 9 משפחות דתיות בקיץ, ואנחנו ממש בקיץ שאחרי זה הגענו, הצטרפנו. צריך להגיד שכל זה קורה אולי בתקופה של שיא הרפורמה, שעם ישראל נמצא במחלוקות ושסעים, או שזה קורה לפני? זה קורה עוד לפני, זה קרה ממש רגע לפני הקורונה, אבל כמובן שעם ישראל עוד הרבה לפני הרפורמה כבר היה, לצערנו, ידע הרבה מחלוקות והרבה פילוגים והרבה הרבה דברים שהם לא אמיתיים לעם ישראל, ו...
תמיד הדוגמה שאנחנו מביאים זה שהבחירות מתוך 80 פתקי הצבעה בסך הכל בקרב שלום מתחלק ל-11-12 מפלגות, שזה המון המון תתי מגזרים ותתי סוגים, ומנסים ליצור משהו משותף ביחד. אני מנסה רגע למצוא, להיכנס יחד איתך, אבא לשישה ילדים, שומר מצוות, שצריך למצוא את עצמו עכשיו בקיבוץ, שהוא כאילו בעל אופי לכאורה הכי הפוך מאורך החיים שלך. אתם לא חוששים? מה אשתך אומרת על המהלך הזה? למה שהקיבוץ הלא דתי הזה ירצה לקלוט אתכם אליו? אז באמת לפני 6 שנים הקיבוץ החליט לגדול ולהתפתח, להתרחב, ואחרי תהליך בירור פנימי הם החליטו לקלוט משפחות דתיות, מתוך רצון ליצור משהו משותף ומאוחד ביחד. ויש אתגרים, והיו אתגרים ויהיו אתגרים, וקבוצת המשפחות הראשונות שהגיעה ישבה הרבה עם הרב אלישע וישליצקי, זכר צדיק לברכה, והרב צוקרמן, זכר צדיק לברכה, ישבו איתם ולבנו הרבה את הסוגיות וניסו להבין איך ומה נכון לעשות בשלב הזה. וגם אנחנו הצטרפנו לככה, וההבנה הייתה שיש אתגרים ויש קשיים. בית כנסת אומנם היה קיים עוד לפני, אבל לא היה חינוך דתי עדיין אין, והרבה הרבה דברים אולי שנראים קטנים למשפחה ממוצעת בציבור הדתי, פתאום נהיים האתגרים בקיבוץ. ועם כל זה החלטנו שדווקא האתגרים ודווקא החשיבה כל יום מחדש, לדעת מה נכון ומה כן לעשות ומה לא לעשות, זה יכול לגדל גם אותנו כאנשים מבוגרים וגם את הילדים שגדלים ומתפתחים. ברוך השם, לא מפסיקים להתלבט ולשאול ולחקור, ואנחנו מאמינים שזאת הדרך הטובה יותר. אז אני רוצה רגע לחזור איתך עדיין לימים האלה שלפני השבעה באוקטובר. ספר לי על איזשהו אתגר שהיה לכם כקהילה מעורבת שהצלחתם לצלוח. אני מתארת לעצמי שפתח היו הרבה, אבל תן לי איזושהי דוגמה. אז אני אתן דוגמה דווקא מהבריכה של הקיבוץ. בריכה בקיבוץ זה משהו שהוא ככה גולת הכותרת. כל קיבוץ, גם אם יש בו מעט מאוד אנשים, מחזיק בריכה שפעילה גם לא מעט חודשים. באמת מין מפגש כזה של הקהילה בבריכה, סביב הבריכה, ובשנה הראשונה שהגיעו המשפחות הדתיות בעצם קלטו שהציבור הדתי לא יכול להגיע לבריכה מעורבת, מאחר והשחייה כל הזמן בעצם משותפת לגברים ולנשים, ועלתה פנייה מצד החברים החילונים הוותיקים בעצם, שאלו למה אתם לא מגיעים לבריכה, למה הדתיים הצטרפתם אלינו, תבואו גם לבריכה, כל ההווי הקהילתי מתרכז בקיץ סביב הבריכה. ובעצם עכשיו, אחרי דין ודברים, ההבנה הייתה ששחייה מעורבת לא מתאימה לציבור הדתי, ברמה שאפילו אחד מהחברים שאל מה הבעיה שדתיים וחילונים ישחו במעורב ביחד. עד כדי כך הייתה באמת חוסר הבנה. ואחרי הרבה הסברים ושולחנות עגולים ודיונים, הוחלט בקיבוץ, דווקא מצד החילונים, לפתוח שעות נוספות שיהיו רק לגברים ושעות רק לנשים, בנוסף לשעות המעורבות בדרך הפתוחה בשבת ופעילה הרבה מאוד שעות, אבל יש גם שעות פעמים בשבוע לגברים, פעמים בשבוע לנשים, מתוך הבנה שהביחד רחב הרבה יותר מאשר המפריד. והרצון ליצור משהו משותף גובר על המון המון בעיות אחרות ודברים אחרים. אני יכול לתת עוד דוגמה נוספת סביב המקווה, שבאמת בהתחלה היה מאוד חשש ורתיעה, מה עכשיו לנו פה מקווה ויחיכו אותנו לטבול, וזה מקום בטח מלוכלך ומגעיל ולא נעים. ואחרי תהליך של זמן, עם הסבר ועם הדמיה איך יראה המקווה וכמה שזה מקום דווקא שחייב להיות נקי ולא באמצע הקיבוץ, ומי שרוצה מגיע ומשתמש, יותר מ-90% הצביעו בעד לבנות מקווה בכרם שלום, שזה באמת דוגמה קטנה להמון מקרים קטנים שמצטרפים כל הזמן, שהקיבוץ אומר עם הפחד ועם הרתיעה מהציבור הדתי אפשר לגלות שיש בסך הכל הרבה רצון להיות ביחד ולמשותף,
ובלי לוותר על האני העצמי שלי, בלי להיות דתי שמוותר על דברים בהלכה או מעגל פינות, ובלי להיות חילוני שמוותר על המנגל בשבת או על דברים כאלה, רצון להיות אני עצמי, אבל עם הרבה יכולת הבנה והקשבה למישהו שהוא קצת שונה ממני. מדהים. אני יודעת, עמיחי, שאתה נפצעת באורח קשה בשבעה באוקטובר, ולמעשה שני חברי כיתת הכוננות, עמיחי וייצן, זיכרונו לברכה, וידידיה רזיאל, זיכרונו לברכה, שניהם נפלו בקרב הזה בכרם שלום. אני חושבת שזה יצר ברית דמים, נכון? כי הכיתה היא כיתה מעורבת, כיתת הכוננות. נכון. בעצם עמיחי וייצן וידידיה רזיאל הם שני חברים טובים שלי עוד תקופת הישיבה באלון מורה שלמדנו בישיבת הסדר. ובכלל, כל המאורעות באותו יום של שמחת תורה היו מעורבים המון דתיים וחילונים, מין תחושה כזאת שכולנו ביחד כנגד האויב מבחוץ. אני חושב שזה אולי גם משהו שהוא מלווה את כרם שלום הרבה מאוד זמן, שההבנה שהאויב הוא מחוץ לעם ישראל. היהודים הם אחים וחברים, וגם הם שונים בדורותיהם. בסוף האויב מגיע אלינו ומפתיע אותנו ומנסה להרוג ולהשמיד אותנו. ובאמת, ברוך השם, כיתת הכוננות והרבה הרבה עזרה, סייעתא דשמיא, שליוותה אותם בכל מקום, הגענו בחירוף נפש להגנת הקיבוץ ותושביו, שבאמת היה יכול להיות אסון בקנה מידה מאוד מאוד רחב. והביחד הזה כנראה קיבל חיזוק מהשמיים שרוצים להמשיך אותו ולחזק אותו. מי שטיפל בי בשטח, שני חובשים, משפחת קיסין שגרים בכרם שלום הוותיקים, זוג לא דתיים, הגיעו תחת אש, ירו עליהם בדרך כל הזמן, וחרפו נפשם להגיע לטפל בי. אותו דבר עוד ועוד אנשים שבדרך, בלי קשר אם אתה דתי, חילוני, אם אתה בעד הרפורמה או נגד הרפורמה או כל דבר אחר, לא משנה מה דעותיך, יהודי הוא יהודי, ונלחמים, במקרה שלי, זה להציל אותו מבחינה רפואית. היום תושבי כרם שלום נמצאים ברמת גן, אני מתארת לעצמי שעוברים ביחד הרבה מאוד דברים כבר מאז השבעה באוקטובר. ספר לי קצת מה קורה היום בכרם שלום, והאם האחדות הזאת ממשיכה להתקיים גם עכשיו, שאנחנו רואים כל מיני ניסיונות לאחדות הזו? כן, אז קודם כל קהילת כרם שלום נמצאת כרגע באשלים, במגורים זמניים, עד אשר יהיה אפשר לחזור לקיבוץ. אנחנו כמשפחה ספציפית עברנו לרמת גן על מנת להתקרב לבית חולים. אחרי שלושה חודשים במלון באילת, הקיבוץ החליט לעזוב את המלון ולעבור למגורים זמניים באשלים. אנחנו כמשפחה, אני עוד הייתי מאושפז בבית חולים, עברנו להתקרב לתל השומר, ואני עדיין בשיקום יום, וככה נוסע הרבה לבית חולים. הקהילה והשאלים שאנחנו איתם בקשר די רציף, חיים ביחד עם הקשיים והאתגרים של להיות בחוץ לבית, של המקום המוכר והבטוח שאתה תמיד רגיל אליו, פתאום אתה נאלץ לעזוב אותו בלי לרצות ובלי להתכונן לזה. ויוצרים ביחד חיים חדשים, יש מורכבויות, יש קשיים, זה עוד יותר קשה שאתה באמת נמצא רחוק, אבל הקהילה שומרת על עצמה ביחד, גם באשלים, גם בסוג של גלות נקרא לזה, וממש לפני שבוע, בתחילת חודש אב, עשינו חנוכה של כרם, בכניסה לכרם שלום. חזון שכבר הרבה מאוד שנים, מיכאי וייצן, יש לי מקום דמו שהזכר אותו, זה, הוא דחף לזה כבר כמה שנים, וממש עשינו טקס מאוד מיוחד, נשיא המדינה וחברי כנסת, וככה טקס מרשים, דווקא בימים האלה של האבלות על החורבן, ראינו לנכון להדגיש את הביחד, את אהבת חינם שיכולה להיות בעם ישראל, מתוך נטיית שורשים בקרקע, מתוך הבנה ששתילה ובכלל צמיחה ופריחה, זאת הדרך גם לחזור הביתה וגם הדרך לקדם את עם ישראל למקום הרבה יותר טוב.
מדהים שהמקום נקרא כרם שלום, ואתם באמת מנסים ככה לתת איזשהו שלום חדש. אני רוצה לסיים בכל זאת תשעה באב היום, ערב תשעה באב, אנחנו ביום המאוד מסוגל הזה והמאוד כואב לעם ישראל. אתה מעביר לנו מסר היום שאפשר לחיות ביחד. הנה אנחנו הוכחה לכך, אתה אומר, אתה יכול בסוף לתמצת את זה לאיזושהי נוסחה? מה הדבר שיכול לגרום לנו להיות ביחד אפילו עם הפערים והדעות הם כל כך שונים? אז אני חושב שקודם כל זה לחיות, לדעת, לחיות להיות כמו שאתה, להיות בן אדם אמיתי, ולא דווקא לחפש להראות לשני. בעצם אנחנו מעגלים פינות או מחפפים או רוצים לעשות משהו בערך. אז קודם כל זה להיות בן אדם בעצמך, ואחר כך אולי ביחד עם זה להיות המון המון סבלנות, לדעת שתהליכים אמיתיים וערכיים פשוט תוקפים זמן, וצריך לדעת להתעזר בסבלנות, להסביר, להנגיש, להפוך דברים מהר, להפוך אותם לאחבר, בעצם להראות שאנחנו רב המשותף על המפריד, ואנחנו יכולים ומסוגלים, אם רק נרצה, פשוט רק נרצה. אני מרגיש שזה הרבה רעש בציבוריות הישראלית, שהוא ככה עושה הרבה רעש, אבל העם האמיתי, האנשים נמצאים הרבה יותר ביחד. אני ראיתי את זה בבית חולים 5 חודשים באשפוז. כל יום כמה וכמה קבוצות ומשלחות של יהודים מכל העולם, וגם מהארץ כמובן, אנשים שנראים שונים לגמרי ממני, מאורח חיי, ממחשבות שלי, אפילו מהפתק בקלפי שאני מצביע, פשוט באים להיות חלק. אומרים לך, תפסנו טיסה מניו ג'רזי, באנו להיות שותפים איתך, רק כדי להגיד שאנחנו איתכם. ואני חושב שזאת הנוסחה האמיתית, היא פשוט להיות חלק. זה גם כמובן ברגעים הקשים, שיש מישהו שחווה באמת צער ותקופה מאתגרת, אז זה לבוא להיות ביחד. ואני חושב שהתקופות הקשות, בטח אם אנחנו עומדים בתשעה באב, אז ימי החורבן מעידים על זה שהאמת הפנימית של עם ישראל היא ביחד, היא משותפת, וכל השאר הדברים הם חיצוניים לנו. ואנחנו משתדלים ככה כל החיים וכל השנה, ובכלל להסתכל בעין הטובה על יהודים אחרים, להסתכל על הדברים הטובים שהם עושים, עם חילוקי הדעות ועם הקשיים ועם השוני, לדעת לחפש את הדברים הטובים. ואני מקווה שביום הזה של תשעה באב ככה נצא מחוזקים עוד יותר באהבת חינם. ואנחנו מאמינים שאם נחיה בבית בשנאת חינם, אז ייבנה את המקדש באהבת... מיכאי שינדלר, אז קודם כל אנחנו מאחלים לך מכאן רפואה שלמה והחלמה שלמה ומהירה מהפציעה שלך, ולקחנו את הטיפים. אתה אומר לא להיות דתי מחמד, אתה לא מוותר על הערכים והעקרונות שלך מחד, אבל הרבה מאוד סובלנות מאידך, והנה אנחנו לוקחים את הטיפ הזה איתנו עם המודל הזה של כרם שלום. תודה רבה ששוחחת איתי. תודה לכם, הצלחה רבה. עכשיו אנחנו חוזרים באמת לקולות המדהימים האלה, למעגל השירה הזה ברחבת הכותל. בואו ניתן פשוט לקולות לעשות את שלהם. ישיר, זורם מהקיבוץ, אותו קיבוץ שעליו דיברנו עכשיו, לבין רחבת הכותל. הנה ברגעים אמיתיים של עם ישראל, כולם יחד. חברים, מוכרים לכם פייק כל השנה. תסתכלו עכשיו על רחבת הכותל, תסתכלו על קיבוצי העוטף בשביל אוקטובר, ותראו, זאת האמת. הנה האמת, תראו את עם ישראל עכשיו במעגלים, שם בקיבוץ בלחימה, כולם ביחד, כיפות לבנות, כיפות שחורות, חולצות לבנות, חולצות טריקו, כולם ביחד. ואי אפשר להפריז, אי אפשר להפריז ביופי של הדבר הזה, באמת של הדבר הזה, כמו שהפסקול שיש לנו כאן כל השידור מאחורינו ומרגש אותנו. זה מדהים. וזאת האמת. וזאת האמת. ומי יכול לצאת נגד הדבר הזה גם? זה נראה לי באמת כמו הקול האמיתי, הפשוט והברור של עם ישראל. ובאמת זה הנצח וזה הניצחון. מאוד אהבתי את
החיבור הזה שהרב עשה לנו, הרב תורג'מן, בין הניצחון לנצחיות. תמיד אנחנו חושבים על ניצחון, אתה יודע, במושגים כאלה של מלחמה ונקמה והצלחה, אבל ניצחון זה הנצח שלנו גם. דנה, הבכייה פה והכינות פה ושירי ההרגה והנפש הם הניצחון. חד משמעית. הם הניצחון. חד משמעית. תשמע, יושב לידינו דוקטור אבי סלומון, כיום חוקר וחופר במנהרות הכותל. שלום לך. בבניין ירושלים נוחם. האדם היחידי שאומר לו שהוא חופר והוא לא נעלב. חופר ולא נעלב, כן. אני יכול לספר לך על הבת שלי, שאמרה לי, אבא, אתה חופר, אז אמרתי למה? נכון. זה המקצוע שלי, לא הבנתי את הסלנג אז. כן. בסדר, אז הבנתי. אז אני באמת רוצה לשאול אותך, אולי לפני הכל, אבי, מה מביא אדם למקצוע כל כך לא סטנדרטי כארכיאולוג, חופר, מגלה עתיקות, ועוד במקום כזה, כמו הכותל המערבי. או, זה סיפור ארוך. אחרי שהשתחררתי מהצבא, חיפשתי מה לעשות, אז עבדתי תקופה מסוימת בתיירות פנים. חברה בשם נחת, לא יודע אם אתה מכיר, בחור בשם דודו גוסמן, ארגנו נופש בכל מיני מלונות. אמרתי, אני הולך ללמוד את המקצוע הזה בצורה יותר רצינית. הגעתי לאוניברסיטת בר אילן, לימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה, והשאר היסטוריה. את הדוקטורט שלי עשיתי על מגילות קומראן, במיוחד ההלכות שקשורות לירושלים במגילות קומראן, תכנון עירוני של ירושלים, תכנון של המקדש, איך אמור להיות המבנה מאחורינו כשיקום, איך ראו את זה אנשי בית שני, איך הם כתבו את זה במגילות שמצאנו בקומראן, ועל הדרך גם למדתי ארכיאולוגיה, ומינו אותי לעוזר מחקר של מישהו בשם פרופסור דן בת, שהוא היה בעל ראשון החפירה של מנהרות הכותל באותה תקופה, וממנו למדתי את הסודות של מערכת מנהרות הכותל. זהו, אז יש הרבה ארכיאולוגים בארץ, אבל אתה הגעת ישר אל הטופ, בוא נגיד אל המקום הכי מדהים בעולם. זה נכון, זה אני מסכים. להתעסק בו בארכיאולוגיה. בדיוק. וזה סייעתא דשמיא, זה באמת סייעתא דשמיא. הארכיאולוג צריך מזל גם בלגלות דברים ולמצוא דברים, אז היא הייתה סייעתא דשמיא גדולה, שהקדוש ברוך הוא שם אותי שליח ציבור במקום הזה, למרגלות הר הבית ובתוך מנהרות הכותל. זה אחד המקומות המסובכים לחפירה ארכיאולוגית בארץ ישראל. למה? שיש בו הרבה שכבות. כל ההיסטוריה של ירושלים מונחת לרגליך, מונחת לכפות ידיך, ואתה צריך לפענח אותה, לקלף שכבה אחרי שכבה, לזהות השכבות ולראות מה יש בתוך השכבות האלה, עד שאתה מגיע לסלעם, הסלע של הר המוריה, או אפיק... זאת אומרת, אתה יכול דרך השכבות לראות את החורבנות שעברה ירושלים? כן, כן. זה המקצוע שלנו. למדנו באוניברסיטה, למדנו בארכיאולוגיה, לזהות החרסים, לזהות המטבעות, לזהות את האופי הארכיטקטוני של המבנים. מה, אזורים שרופים? מה? לא, מבנים שיש עליהם סימני שריפה או אזורים שרופים. אבל אתה יודע, אתה דיברת על המורכבות של לחפור כאן בירושלים, יש גם מורכבות בעצם מאותה עיר שנמצאים בה גם נוצרים וגם מוסלמים וגם יהודים, ויש פה מאבק גם על הזכות לחפור, נכון? נכון, נכון, את המאבק הזה אנחנו מרגישים די הרבה פעמים במהלך החפירות, אמנם ברוך השם, בתוך המנהרות, איך אומרים? מה שסמוי. מה שזה סמוי מהעין, אז פה לא היה כל כך התנגדויות. כן. גם כשהיה התנגדויות, טיפלו זה בצורה נכונה, בצורה של תחבולות תעשה לך, וככה אפשר היה להתגבר על ההתנגדויות. אבל למשל, קצת יותר דרומה, בעיר דוד, החבר'ה שמה שחופרים בעיר דוד, חופרים את דרך חולי הרגל, היו תחת. חופים את בריכת השילוח, סובלים מכל מיני עמותות, כמו עמק שווה ועיר עמים וכל מיני דברים כאלה, שממש מצירים הצעדים שלהם. אבל בכל זאת, אנחנו עושים את העבודה הארכיאולוגית, וברוך השם, ב-15 שנים האחרונות יש תנופת ארכיאולוגיה מאוד גדולה ומאוד חשובה אבל בירושלים. אבל דוקטור סלמון, אני רוצה לשאול אותך על היראה האישית. אתה נראה בחור דתי, ירא שמיים, עם זקן יפה על פניך. גנום מגודל. בדיוק, גנום מגודל. אין איזה יראה להגיע פתאום ולמצוא פעמון שהיה תלוי על בגדו של הכהן הגדול. חרס שאתה יודע שעיתון נתלו ידיים לפני שעלו לבית המקדש. זה פחד אימים לגעת בכזה דבר, אתה יודע? אתה יודע, אבל שגם ארכיאולוגים הם מתרגשים מדברים שאני ואתה נסתכל עליהם. לא נרגיש שיש פה איזה ממצא מרגש, נכון? אתה יכול לראות איזה מין משהו ולהגיד, או, איזה יופי. אבל בדברים של ירושלים כל אחד מתרגש. דנה, אם הייתי כבר אלה עכשיו חרס שאיתו נתלו ידיים לפני שנכנסו. אני יכול להגיד לך, לא יודע אם הם שמו את התמונות שהבאתי לכם פה. אני יכול להגיד לכם שהתרגשתי מאוד, דווקא הבאתי תמונות של פריטים שמצאנו כלי אבן באחד הכמרונות בתוך המנהרות, מצאנו כאן כלי אבן, רגל של שולחן מאבן, וכאן אבן בגובה 80 סנטימטר, שהארכיאולוגים קוראים לו כלל. אתה נוגע בכלים כאלה,
ואז אתה יודע שאתה נוגע בכלים שבהם נגעו כהנים או תלמידי חכמים של ימי הבית השני. היומן. אתה מבין? אז אתה רואה שיש גם את ההקפדה של ההלכה. אז שאלתי על העירה הזאת. ואתה מוצא אותם בתוך שכבה של חורבן. ממש ככה, מצאנו אותם בחלק שבורים מרוסקים בתוך שכבה של חורבן, ואחרי שאתה מסיר את כל השכבות מהתקופה המוסלמית המאוחרת, הקדומה, הביזנטית, הרומית וכיוצא באלה, מגיע ממלוקים, מגיע לשכבות של ימי הבית השני, זה עושה לך משהו, זה בכל זאת עושה לך משהו. במיוחד למשל, הגענו למערך גדול של מקוואות, ממערבית לקשת ויסון, אם אתה מכיר, בעוד מעט אתה תעשה מן הסתם סיור שם. אגב, אם אני לא טועה, אבא של האומן חנן בנרי, הוא אחראי היום, הוא היה אחראי על הדברים הללו. פעם עשינו שם סיור. כן, הוא עשה? כן, על מקוואות, על מקוואות ועל מערכת המקוואות המסועפת שנמצאת כאן והתגלתה. כן. אז מצאנו את זה חפירה שאני עשיתי שם בתוך מערכת מקוואות. מערכת מקוואות ממש מפוארת שנזונה מהמעלה התחתונה של ירושלים, תפקדה לקראת סוף ימי הבית השני, ונתנה פתרון הלכתי לעולי הרגל שהיו אמורים לבוא ולטבול ולעלות להר הבית. ומשמעות של המציאה של הדבר הזה, יש לזה שתי משמעויות. א', לאף עם אחר בעולם, אין מתקנים כאלה כמו מקוואות. לכן כשאתה מוצא מקוואות, זו הוכחה חד משמעית לנוכחות שלנו כאן. ולבנות המקוואות למרגלות הר הבית, אין סיבה אלא בשביל לעלות להר הבית בטהרה. זה דבר ראשון. דבר שני, אחרי שעשרות אלפי עולי רגל השתמשו וראו את המקוואות האלה, לצערנו במרד החורבן הדבר הזה חרב, ואז בתוך אחד המקומות מצאתי מה שנקרא אמפורה. אמפורה זה כלי עם שתי ידיות, ששימש בדרך כלל להובלת יין, על אמפורה רומית, כלומר מהתקופה של איליה קפילטרלינה, מהתקופה של אחר חורבן הבית, שהם סותמים את תעלות ההזנה של המקוואות האלה. מדהים, אוקיי. זה הדברים האלה. ולכן, מה שאני יכול להגיד לכם, כשאנחנו חוסים את המקוואות, מקלפים את השכבות של החורבן, כן? ומביאים לכאן את עם ישראל לתוך מנהרות הכותל. אגב, אני עשיתי כזה סיור, זה משהו שאני חושבת שכל יהודי צריך לעשות. כן, מדהים, מדהים, מדהים. אנחנו נאלץ להסתפק בדברים האלה, ממש לסיום. אנחנו יושבים פה, מבקים את החורבן של בית המקדש בימי הבית השני. אחרי החורבן, מה שקרה, יצאנו לגלות 2,000 שנה, התפזרנו מכל ארצות תבל. אחרי 2,000 שנה, חזרנו בעזרת השם וישועתו לארצנו מכל המקומות, מאמריקה, מאסיה, מאירופה, מתימן וכאלה, והקמנו מדינה עצמאית וחפרנו את המקומות שבהם צעדו אבות אבותינו. כן. אין עוד אף אחר בעולם שיכול לספר את הסיפור הזה. לגמרי. שקרמנו הביתה. אז זה חלק מהבנייה או חלק מהריפוי של הגלות שאנחנו מציינים הערב. חוקר. לא רק ארכיאולוגים, אלא גם מוכיחים שהעסק הזה שלנו. חד משמעית, בניגוד לעמים אחרים שממציאים היסטוריה, לנו יש היסטוריה מפוארת. ועל האדנים האלה צריך לחנך את הדור הצעיר. תודה, תודה רבה על הדברים האלה, דוקטור אבי סלומון, כיום חופר וחוקר במנהרות הכותל. תודה רבה לך. ומכאן אנחנו רוצים לחזור אל כיכר החטופים, שם נמצאת ריקי סיטון עם איילת סמרנו. שלום לשתיכן. שלום. ערב טוב. אז אתם נמצאות שם בכיכר ואתן פועלות שתיכן יחדיו כדי להביא לשחרורם של החטופים, ומסתבר שאפשר ביחד משני צידי, אפשר להגיד אולי המתרס הדתי? המתרס של הביחד, של עם ישראל. אפשר ביחד וחייב ביחד. ספר נה לי קצת באמת, קודם כל אולי קצת על האווירה שם בכיכר החטופים עכשיו, ביום הזה, 9 באב, היום הכל כך מאתגר וחשוב הזה לציון שאתם נמצאות שם. אז היום הזה קודם כל התחיל בעצרת עם מספר אנשים של משפחות החטופים שנעמו, אחר כך זה עבר למעגלי שיח. אני באופן אישי נתתי עדות על הסיפור של הבן שלי, כשסביבי עמדו ממש, אני יכולה להגיד, מאות אנשים שבאו מכל קצוות הארץ, וזה מה שהיה יפה. היו פה דתיים, היו פה חילוניים, היו פה מכל הקשת הפוליטית, אנשים שרצו לבוא, להקשיב, להזדהות. זה בדיוק מה שאנחנו, זה בדיוק מה שריקי ואני ועוד הרבה הרבה אנשים בתוך משפחות החטופים עושים מאז 7 באוקטובר, ומקווים שכל המדינה תאמץ.
האמת היא שהערב הזה עוד ממשיך, וממש אפשר להרגיש את האווירה כאן, כאילו, יש פה אווירה של תיקון, יש פה אווירה של ביחד, יש פה אמירה שהכאב הזה של המשפחות הוא כאב של כולנו, בכלל לא משנה מי את, מאיפה את, ומה רמת הקשר שלך. אז דווקא לי משנה מאיפה את, את למעשה מבני ברק, את יש גם את הארגון הזה שנקרא איילת השחר, את עושה הרבה למען הקירוב והחיבור בין קצוות החברה כאישה חרדית. אני חייבת להגיד שהחיבור בין חרדים לכיכר החטופים הוא כאילו החיבור אולי הפחות טבעי. תספרי לי קצת על מה שאת עושה באמת, הדרך שבה את פועלת כדי להיות חלק. אני יכולה להגיד שכל השאלות האלה שדיברת עליהן, של החיבור בין חרדים לכיכר, למטה משפחות החטופים, הוא באמת היה שאלה בחמש דקות הראשונות בדרך לכאן. אי אז, שבועיים אחרי שהמלחמה פרצה, אבל מרגע שהגעתי לכאן ופגשתי אנשים ופגשתי עיניים ופגשתי משפחות, שום דבר לא היה רלוונטי, כי באמת, באמת בסוף זה לא משנה. הכאב הזה הוא משמעותי, וגם אני כאישה חרדית מצאתי את המקום שלי, למרות הפחדים והחששות, מצאתי את המקום שלי לעשות ולהיות ולהגיד אגיד בצורה ברורה שהדבר הזה הוא של כולנו. לרגע לא חשבתי להיות מעורבת עד כדי כך, פשוט רציתי להיות, לחבק ולעשות, ומפה הדבר הזה המשיך, וברוך השם, יש פה את אוהל התפילה שלנו. האירוע הגדול הזה שקורה פה התחיל, הניצנים שלו התחילו שם, באוהל התפילה, ומשם גדלו, וברוך השם נתנו מקום ונתנו הזדמנות ואפשרות לכל אחד למצוא את הדרך שלו להתחבר אל הסיפור הלאומי הזה. אני יכולה להעיד בתור, אם מותר לי להוסיף ולחזק, אני יכולה להעיד בתור אימא של חטוף שלא דתייה, לא קרובה לדת, והיו לא פעם מקרים שראיתי לנכון לפנות לריקי, לקבל עזרה, לקחת מהידע שלי אין ולא יש, ואני יכולה לומר שנעשו פה המון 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 מיזמים של חילונים ודתיים בתוך משפחות החטופים, ושאני חושבת שהם דוגמה לכל עם ישראל, והלוואי ונהיה דוגמה לכל עם ישראל. תגידו, זה רק אני מרגישה שאין מספיק אנשים שיספרו את הדבר המדהים הזה שקורה. כאילו בתשעה באב אנחנו אולי שומעים על זה לראשונה. יכול להיות שלא מספיק מספרים את הסיפור המדהים הזה שאתן, אפילו רק הפריים הזה של שתיכן יחדיו מביא איתו? ברור שצריך יותר, ברור שצריך לשמוע כולה. אנחנו בדרך כלל רגילים לראות בתקשורת קצוות, וזה לא קצוות, זה דבר מעניין, זה ביחד. אין פה שום דבר שהוא קצה. ואת הדבר הזה, התפקיד של התקשורת, התפקיד שלך, דנה, התפקיד של כל אנשי התקשורת, לעשות כמה שיותר. אני צועקת מאז השביעי לאוקטובר בכל מקום אפשרי, בואו תצלמו את הדברים היפים. וקוראים פה דברים יפים כל יום. כל יום, לא רק בתשעה באב. בואו תצלמו את הדברים היפים. ממש, גם אם זה לא מה שרגילים להראות. גם אם זה לא הרעש, אלא להפך. אני רוצה לשאול אתכם, אם יש אנשים שלא רוצים להיכנס באמת לזווית הפוליטית, וחוששים שהגעה לכיכר החטופים יכול להיות תגרור אותם לאיזשהו צד, אתם באות ואומרות, הפעילות הזאת שאנחנו עושים כאן היא למעלה מדעה פוליטית, והחטופים הם באמת של כולנו. אתם מרגישים שזה משהו שצריך להנגיש לאנשים, שיכול להיות שאנשים קצת מתבלבלים בדרך בעניין הזה? אני יכולה לומר לך שהיום אחרי מעגלי השיח ניגשו אליי לא מעט אנשים שאמרו, אנחנו פחדנו לבוא לכיכר כי פחדנו שאם אנחנו מגיעים לכיכר אנחנו מזדהים פוליטית. ואני חושבת שזה, שוב, אני מצטערת שאני עכשיו מתראיינת לתקשורת ואומרת שזאת התקשורת, אבל התקשורת לצערי נוטה להראות את השלטים הפחות שלה ביחד בהצהרות שלנו, אלא את השלטים שיותר מזדהים עם קפלן וכולי, ופחות את מה שמחבר בינינו. אני רוצה בכל זאת לשאול אתכם, ונדע אנחנו להרים את זה. אנחנו נמצאים עכשיו באמת באיזשהו מסע קטן מאז תחילת המשדר המיוחד הזה, כדי לבדוק איך אנחנו יכולים להביא לאחדות. אני רוצה לשאול אותך, איילת, וגם שתיכן, איילת, האמת, סליחה, ריקי ואיילת, לשאול את שתיכן, איילת השחר, בגלל זה התבלבלתי, איך אנחנו יכולים
לנהל את השיח המורכב הזה ועדיין לשמור על האחדות. אני מנסה לאגור ככה טיפים במהלך המשדר הזה, איך אתן רואות את הדרך שבה אנחנו יכולות לנהל את השיח המורכב, להחזיק בדעות שונות, אבל עדיין להיות מאוחדים. בסופו של דבר אנחנו נפגשים בטנק, אנחנו נפגשים בכיכר, אנחנו נפגשים במכולת, אנחנו נפגשים בכל כך הרבה מקומות והזדמנויות. איך אנחנו יכולים לשמור עליו ביחד גם כשאנחנו לא מסכימים? אני תמיד אומרת, ואני אחזור שוב, גם בתוך משפחה גרעינית הכי קטנה, יש אבא, אמא, ילד אחד מספיק, לכל אחד יש את הדעה שלו, את הדרך שלו, את האהבה שלו, את הטעמים שלו. אנחנו מגוונים, ואנחנו צריכים להסתכל על זה באותה ראייה. הדעות שלנו, או האמונות שלנו, הם לצורך העניין, אני אוהבת קרטי ואת אוהבת ארטיק שוקולד. צריך להסתכל על זה בצורה הזו. וזה הכי נכון שכל אחד ימשיך בדעותיו, כל אחד ילך בדרכיו, אבל אנחנו נבין שזה בסדר, זה לגיטימי, מותר. אנחנו יכולים להיות ביחד, עדיין לחשוב שונה, לנהוג שונה, לכבד אחד את השני. ואם אנחנו נסתכל מהנקודה הזו, שבסוף בסוף אנחנו בטוח נמצא דברים דומים, נמצא גם דברים שונים, אבל אנחנו ביחד. וכשהחוטפים האלו והאונסים והרוצחים הגיעו בשביל אוקטובר, לא עניין אותם מי אנחנו, עם איזה דעות יש לנו, ומשם צריך להסתכל. אני חושבת שהילד אמרה בעצם הכל. אנחנו נמצאות היום בתשעה באב, ביום שידענו חורבנות ואסונות לאורך כל ההיסטוריה, ומה שעזר להם לקרוא זה הפירוד בינינו, ומה שיעזור לנו להשתקם ולעמוד על הרגליים, למרות הכל, אין לנו אפשרות, אין לנו לגיטימציה, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להתפרק ולהתפרד. הילד היא אחותי, יונתן חשוב לי כמו הבן, ככה פשוט, אין דרך אחרת להגיד את זה. ואנחנו כולנו צריכים לזוז מאזור הנוחות שלנו ולנסות להבין איך במסגרת השמירה על הזהות שלי ועל מי שאני, אני חייבת למצוא את הדרך לחיות באהבה גדולה ובעשייה וביחד. אין לנו דרך אחרת. אולי אם יעשו סרט, סרט דוקומנטרי על המשפחות ועל החיבורים שיש פה, אתם תבינו כמה אנחנו מחוברים, ואנחנו מיקרו-קוסמוס של החברה הישראלית, ואולי הדוגמה שתהיה. נתת רעיון, זרקת רעיון, בהחלט שווה אולי לקחת אותו קדימה, ריקי סיטון ואיילת סמרנו, תודה רבה לשתיכן, ותודה על מה שאתן עושות למען עם ישראל, תודה. בשורות טובות. שזה יעזור לנו, נעשה ונצליח, אמן. אמן. ועכשיו אנחנו רוצים, סוף סוף אנחנו נפגשות, היו פריצות שלך ככה ושוחחת איתנו מלמטה, מכל מיני אזורים מעניינים. רחלי חדד מהקרן למורשת הכותל, אני רואה שהבאתי איתך כדור אבן. כן, הבאתי איתי, לא סתם כדור אבן, אני הבאתי ממש... אבן בליסטרה? בדיוק, אישה, אבן בליסטרה, בת 2000 שנה. אבן שנמצאה בתוך מנורות הכותל המערבי. RPG של פעם. בדיוק, אבל רבותיי, ההיסטוריה חוזרת, כולנו זוכרים את החדשות מלפני כמה שבועות מהצפון, ומה הלוחמים היצירתיים שלנו השתמשו. ומה שאני רוצה לספר לכם על האבן הזאת, היא שמעבר לזה שהיא מאוד כבדה, היא נמצאה בתוך בטח. אפשר רגע לדעת? אני מפחד, זה ממש חתיכת היסטוריה. חתיכת היסטוריה, 2000 שנות היסטוריה ביד של דנה, ממש עכשיו. וואו, זה גם כבד. זה כבד. זה לא כיף לחטוף את זה בראש. וזה באמת מעיד על גודל העוצמה של הלחימה שהייתה פה במקום הזה בירושלים, בסוף ימי הבית השני. אז היא נמצאה בתוך אחד האולמות המפוארים ביותר במנהרות הכותל, ואני מרגישה שבדיוק הרגע הזה מקפל בתוכו את כל הסיפור של החורבן בסוף ימי הבית השני. כי העיר הייתה כל כך מפוארת, מי שלא ראה בניינו של הורדוס או ראה בניין האם ימיו. האולם שבו אבן נמצאה עד היום 2000 שנה אחרי, אפשר שלא לראות את המעקה המפואר, את האומנות הדבוקות, את הכותרות, את הכניסה המפוארת, ובתוך כל הפאר והדר הזה אנחנו מוצאים עדות כל כך כואבת למה שנאת החינם גרמה בירושלים לפני 2000 שנה. וואו, אנחנו מוצאים את האבנים שאיתם הרומאים החריבו את העיר הזאת, החריבו את המקדש והחריבו את כל הטוב שהיה פה לפני כל כך הרבה שנים. מצד שני, האבן הזאת מתחברת בדיוק עם הפסקול שאנחנו שומעים פה למטה, עם שבכל דוב הדור עומדים עלינו לחלותינו. לפני 2000 שנה אלה היו הרומאים עם האבן הזו. היום זה החיזבאללה ואיראן עם כלים קצת יותר מתוחכמים, אבל לכולם הייתה מטרה אחת. לחסל אותנו. וזה לא הלך אז, וזה בעזרת השם גם לא ילך היום. לגמרי, כי דווקא מתוך זה שאני נמצאת פה יום-יום בכותל,
כל המשדר הזה עסק באהבת חינם, אני רוצה להגיד לכם, ביום יום זה מה שקורה פה. אני פוגשת פה לאורך המלחמה משפחות של חטופים ופצועים ומשפחות שכולות, וכל פעם אני נדהמת איך כל אחד מבקש על האחר, ולכן אני בטוחה שבאהבת חינם אנחנו ננצח. אמן. רחלי חדד, מקרן למורשת הכותל, תודה רבה על החכמנו קצת פה בהחלט במשדר הזה. אני רוצה לחזור עכשיו אליך, יונתן וייס, אתה שם מתחתיי ברחבה המרגשת הזאת של הכותל. אני רואה שאתה בעצם דווקא די קרוב אליי בגובה, אז בוא ספר לנו מה קורה. נכון, דנה, אנחנו נמצאים כאן ברחבת הכותל המערבי. אפשר לראות פה מאחוריי עשרות אלפי אנשים הגיעו מכל רחבי הארץ כדי לציין את תשעה באב, יום חורבן הבית, הראשון והשני, ומדהים. אני קצת מתחבר למה שדיברתם, דנה, מדהים כמה רלוונטי כל מה שקרה גם לימים האלה. אני יושב ואומר כאן קינות ביחד עם עשרות אלפי יהודים מכל רחבי הארץ, מכל המינים, מכל הסוגים. ישב לידי גם אחד בשם נתן, הוא בא מחיפה, קצת רחוק, אבל הוא הגיע לכאן גם לומר קינות ולהתפלל ולפקוט על חורבן הבית, והוא ביקש ממני להעביר כמה מסרים של אחדות. שלום נתן. שלום וברכה. אני הגעתי מחיפה כאן לירושלים, לכותל המערבי, ותקשיבו, האחדות שיש כאן, כל הגוונים, כל הצבעים שיש כאן, אין שמאל, אין ימין. אנחנו צריכים לדעת שביום הזה, שזה יום כזה קדוש, שאנשים מגיעים מרחוק להתפלל ולבקש על חורבן הבית ועל כל המצב הקשה שאנחנו נמצאים כיום, בעיקר אחרי מה שמזכיר לנו, לצערנו מזכיר לנו, התשעה באב הזה מזכיר לנו את שמחת תורה, שזה ממש ממש היה עצוב. אז שרואים כאן כל כך הרבה אנשים מגיעים, זה כל כך מרים אותנו, נותן לנו תקווה למשיח, לאחדות בעם ישראל. בעזרת השם. נתן, תודה רבה לך על המילים המרגשות הללו. כן, דנה, אז אפשר לשמוע, נתן הוא אחד מיני רבים שהגיעו לכאן, לכותל המערבי, להתפלל ולפקוט על חורבן הבית. אנחנו כאן ביחד איתם, נמשיך ונשדר לכם. אלייך, דנה. תודה רבה, יונתן וייס, על הדברים האלה. ממש ככה, מילות פרידה שלנו, ישי, מהמשדר המרגש והמיוחד הזה. אני חושב שהצופים שלנו רואים שהרחבה היום קצת פחות מלאה מבכל שנה. אבל אלה שנמצאים, פשוט מילאו לנו את התפריד הזאת בפסקול מדהים, עם שירי כמיעה ותפילה ובקשה מהקדוש ברוך הוא שישיב את שכינתו לציון, שהבית ישוב. והלילה זה אסור לשכוח, זה לילה שרבים מתושבי ישראל קצת יראים וחוששים מהחדשות ומכל הנבואות זעם. חברים, אנחנו כאן 2500 שנה אחרי, ובעזרת השם עוד 2500 שנה ויותר קדימה. תהיו חזקים, תהיו יהודים, תהיו עם אמונה. ישי לפידות, תודה רבה, תודה לך על המשדר הזה. מילה שלך, רחלי, לסיום. אני שומעת פה את קולות התפילה, ואני לא מאמינה כמה השנה הן רלוונטיות. אחינו כל בית ישראל, שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מאפלה לאורה, את האחים שלנו שחטופים בעזה משעבוד לגאולה, והלוואי שנדע ימים טובים. תודה רבה גם לך, רחלי חדד. ומכאן אנחנו עוברים אליך, בועז גולן.